אם פעם הייתי בכותל המערבי, היה שם צדיק רבי אושר פריים, וניגשתי אליו לקבל ברכה, עוד הייתי צעיר, אני חושב שאני לא היה להיות זקן. אז הוא אומר, זה סכים אין צינדס. עכשיו קצת נעלבתי. אני אין לי דעת, אני צריך לשפוז, מה אני מסכים? סכים אין צינדס? יש הרשאים לומדים שלהגיע לדעת זו דרגה גבוהה מאוד. עלינו לשמוח ולהעריך מאוד את הזכות לקבל כזו תורה מפוארת, ותורת השם שמלאה ברוח הקודש ויצות אמיתיות לכל אחד שמבקש דעת, וברוך השם, יש לנו הזכות לקבל זאת מדעת נקייה, מספר תורה חי. אם אפשר צדיקים שיהיה אחיד בין כולם, שלא יהיה דוחק ויהיו ביחד כולם. אם אפשר לפנות הבנים. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם. זכות רבנו הדברי חיים מצאנז. זכות גדול מאוד להיות בבית מדרש הקדוש הזה. על שם מרנה ורבנו הדברי חיים מצאנז. רבנו הדברי חיים מצאנז, מי שיודע, היה תלמידו המובהק של רבנו אפרים זלמן מרגליות, לפני שהוא התקרב לרבי צבי נפתלי מרופשיץ. שם הוא למד אצלו את כל ההוראה, את כל דרך ההלכה והלמדנות אצל רבי אפרים זלמן מרגליות. הוא הסמיך אותו והיה מורו ורבו, אחרי זה הוא עבר לאתר את זימי זידיצ'וב ולגאון הקדוש בעל הזר הקודש רבנו נפתלי צבי מרופשיץ. היה לו דבקות בהשם ברוך הוא שלא היה כדוגמתו בדרך התורה והיראה. הדבקות לא ליצא מדלת אמות של הלכה,
בכל מקום שקרוי על שם הקדוש, הצדיק קדוש ונורא זאב, שזכותו תגן בדנו, שנזכה לימוד תורת חיים ולעשות נחת רוח לפני אדון השמיים וארץ. עמידה לא מתאים ל... כל התורה שלנו היא מידות. והמידות לא... מתי שיש מידה ולא תואם את המידה, אז קשה שיהיה התחברות. אבל אצלנו בתורה שלנו, אבל בתורה שלנו, שבכל דבר שיהיה חוץ למידה, באיסור והיתר, יש בו קלקול. אבל בתורה בעם ישראל, שיש אצלם ישראל מעל המידה, במקום שהוא מאוחדים, יש בו עוד יותר שמחה ועוד יותר אחדות. אנחנו יודעים שכל התורה שלנו, השם ברוך הוא, נתן לנו אותה במידה. בתחילה, בבריאה, עכשיו שאנחנו אחרי, היה שיעור בזמן של לפני ימים נוראים, ומתי שנגמר הזמן הזה, אז מתחיל הכיפור, הסוכות, ועכשיו לזמן הזה של חשבן, הוא חודש שיעמוד בין אמצע של סוף שנה לבין תחילת שנה. זאת אומרת, החודש הזה הוא סימן הטבע לכל שטה, כמו שמסביר הרבה מורה באצבע בסימן ת' בסעיף חצר. כותב את זה מרן אחידה. הוא מסביר שהסימן הטבע יהיה ללמוד תורה בחודש הזה, כי הוא התחלה לכל השנה כולה שלומדים בחודש הזה של החשבן. וצריך להסביר את זה, שהרי אנחנו יודעים שהכל חשוב לפי מידות. ואולי ישבו שיש מקום פה, שלא יהיה צער, עוד החוק. אין מקום עוד קצת לעשות. אולי דלת כדי לפתוח עכשיו. פה. דלת. אולי יוצאת אנשים פה משהו, פה, שלא ידחו. אולי יש פתרון. הטבע של נוח הכילה. לא הרבה, אבל... מבקשים מחילה מכולם, לפני כל הרבנים. כל התלמידי חכמים, כל אחד ואחד מכילה, כל דחיפה, כל צער, מבקש מכילה וסליחה מכל אחד ואחד, שלא יהיה שום צער לשום אדם. אסור לדחוף אף אחד, כולנו, השם ברוך הוא אוהב לכולנו ושמח בכולנו. וניתן לנו תורה בשביל שנאהב אותה ונהיה ביחד ובאחדות, לא בשביל לצייר ו... לצחוק, הכל ביישוב הדעת ומחשבה. הספרתי ש... אפשר להמשיך? להמשיך.
זה על המידה של של המקום. המידה הוא הדבר החשוב בתוכה שלנו. שהקדוש ברוך הוא מראת העולם, כמו שיודעים כולם, היה אור, ואחרי שנעשה את האדם הראשון נצטרך לגנוז את האור הגנוז, כי האור הגנוז היה ריבוי, וצריך לגנוז אותו בשביל שיהיה יכולת וכלים לקבל מהאור הזה במידה. מתי שיש ריבוי לאור ואין כלים לקבלת האור, אז על ידי זה נעשה שבירת כלים. עובד על מנורה? עצי קצת להתיישב בדעת איך הבאת? גדול אדוני ללמוד ולגדולתו אין חקר. אנחנו מוצאים שכל מקום שהיה בו גילוי של האור, הוא היה בריבוי, היו צריכים לצמצם את אותו עניין בשביל שהכלים יכילו לאור. בבריאת העולם, שהיה האור הגנוז, הקדוש ברוך הוא גנז אותו בוריתא, אז מיד לאחר מכן, מיד לאחר פרשת בראשית, אנחנו קוראים פרשת נוח, והוא רמז לטבע של המידות. כתוב בנוח בבראשית, בפרק ו', בפסוק ט"ו, כתוב 300 אמה היה אורך, 50 אמה רוחבה ו-30 אמה קומתה. שהיה נצרך למידה של הטבע, שתכיל לא רק לעניין של ההמשך של הבריאה, אלא שתכיל מהאור שהיה קודם לחטא אדם הראשון, בשביל שהאור הזה יעבור גם בתוך הטבע. זכות החפצים הקדושים האלו תגן עלינו, כתבי הקודש הרבותינו, כתב יד קודש מרן הרשש הקדוש 300 שנה. לאחר שהיה נצרך להעביר האור הזה שהקדוש ברוך הוא ברא כל העולם כולו, היה חטא אדם הראשון. ומחטא אדם הראשון היה נצרך להסתלק האור. והאור הזה עבר בטבע. ומאחר הטבע יצא האור הזה. בכל דור ודור אנחנו רואים שיש לנו מידות ושיעורים. המידות שהקדוש ברוך הוא נתן, כשוב ברב שם רב חייא בר רבשי, מסכת עורבים בדף ד' עמוד א',
שמידות ושיעורים הלכה למשה מסיני. יש לנו כזית, כבצה, כחוטבת, קוריטוב, לתך, בית קור, בית שיער, כל מה שצריך לעמידות של האורך, רוחב, סית, זרת, עמה, גבלוסית, כל העמידות והשיעורים של התורה, שאדם ששתה רביעית משקין טמאים, מאכל כדי אכילת פרס שני ביצים וכולי, שמאכל בתומה, נעשה שני לתומה. כל הדברים האלו יפסקו לתומה שלו, לפי מה שהוא עשה, לפי מידות ושיעור, ככה תחיל בו תומה, ולפי מידות ושיעורים, 40 שיעה, יעלה אותו מתומה לטהרה, על ידי שהוא יאכל רביעית וקבצה, על ידי זה הוא יתחייב באותם ברכה, בברכה האחרונה. המידה והשיעור יחייב את האדם לקרבה לשם ברוך הוא, והמידה והשיעור יתמה לאדם לריחוק מהשם ברוך הוא. נמצא שבמידות ובשיעורים יש אור השם ברוך הוא. ושאדם עובר על מידות ושיעורים שניתנה בהם התורה, על ידי זה הוא מקלקל השפע, ועל ידי זה הוא נדחה לחוץ, וכל האיסורים והצרות והבעיות והגלויות, ולמה יש דוחק ודחיקות וצפיפות בכל הגלות הזה, כי אנחנו לא נמצאים במידה ושיעור של בית השם ברוך הוא. אם היה במידה ובית השם, אז לא היה צר בירושלים. הסיבה לצפיפות ולדחקות של הדור, של כל העולם, זה רק מחמת שאין לנו בית השם. שבית השם היה מתפשט ומאיר בו אור השם, ועל ידי זה יכלו כל הנבראים כולם להיות, להתקרב להשם ברוך הוא, ולא היה צר ולא היה דוחק בירושלים. המידה והשיעור, יש פה חשיבות למעלה מן הכל, שכמה שהאדם יתקרב לשם, כפי שהוא ישמור על מידות ושיעורים שניתנה בהם התורה. המידות והשיעורים הם יחייבו את האדם לקרבה. ומתי שאין מידה ושיעור כראוי, שלא ישמרו על מידה ושיעור כראוי, אז האור הזה יוצא לחוץ, ועל ידי זה נדחה לקליפה, ושנדחה לקליפה נעשה קלקול בטבע. ונעשה קלקול בטבע, נעשה היזק בעולם, ויכול להיות היזק במה שהיה מבול, כמו שיודעים המבול, וכמו שיש בכל דור, כל מה שיש בעולם, צרות ובעיות ויסורים, זה מחמת שלא שומרים על מידות ושיעור התורה. השיעורים שניתנה בהם תורה, כמו שיודעים לזמן הזה שלא יושב אדם לפני הספה, סמוך למנחה, ולא ייכנס לבית המרחץ ולא לבורסקי, במשנה, מסכת שבת, פרק א' במשנה ב', על חשיבות התפילה שלא יעשה המלאכה קודם תפילתו, וכן בדף ת' עמוד ב', יראו חיים שמש בעניין של תפילה בנצח חמה, שהוא מצווה מן המובחר, ואם יתפלל כשעל עמוד השחר, שהוא זמן הקרב להקרבת מדין, אז הוא קשר, כמו שהשולחן ערוך פסק בסימן פ"ט ברוך חיים סעיף א'. נמצא שיש מעלה לזמן של תפילה וחיוב בשביל לחייב את האדם. החיוב של התורה היא נמצאת בזמן ובמצווה ובשיעור, שלכל שיעור ולכל מצווה יהיה בשיעור, ולכל מקום יצטרך מידה בשביל לחייב את האדם. בשטח, אם זה בית קור ובית צאה ובית רוט ובית לתך, כל הדברים האלו הם לשיעורי התורה, שיוכלו לדון בהם הנבראים, בשביל לחייב מקום, בשביל להכיל אנשים, להכיל נבראים, בכל מקום, הכל ידונו על קרקע, כמה היא תכיל, כמה יהיה בשיעור שתוכל להכיל יותר, ובזמן שהיה בית המקדש, השם ברוך הוא גילה מהאור הגנוז, והיה מקום לכל הנבראים, ולא יהיה צריך לשיעור ולמידה, כי השם ברוך הוא העיר אור שכולם היו יכולים להיות נכללים בו. ולכן שנחרב בית מקדשנו ותפארתנו, בזמן שבית המקדש חרב,
אז נעשה הזק וקלקול בטבע, מידת הדין הזיקה בטבע, עד כדי כך שכתוב בפסיקתא, בפסיקתא רבתי בפרשת כ"ט באות ב' במדרש אחר טוב בקוף למד זין בשם בר כפרה, שאמר שיותר ממה שהרג נבוכדנצר בישראל הרג בהם נער פרט. נער פרט הרג בישראל יותר מנבוכדנצר. ואיך יעלה על הדעת עניין הזה? שיהיה השם ברוך הוא שיעשה על הטבע והתגלגל כזה פשע ורשע על נבוכדנצר, וכולם זוכרים עד היום שנבוכדנצר הרשע הרג בישראל, כי אמרו על צער שהרגו בהם כסדים ואל מתו שמיטת רעב בדרך, ועל נער פרט שהרגו בהם ימיו כי היו שותלים מן המים, מן המעיינות ומן הגשמים, ושנחרב בית מקדשנו ותפארתנו והלכו בדרך. אמר רבי יוחנן שעל ידי שהיו הולכים בדרך, אז אומר רבי יוחנן שהרג בהם אותו נער פרט יותר ממה שהרג בהם נבוכדנצר הרשע. אז פה מוצאים שנעשה קלקול בטבע, כי לפני שהיה קלקול בטבע היה אור, והאור הזה היה במידה, והמידה הזאת העירה כל הנבראים כולם, ושנעשה החטא שלא שמרו על בית השם ברוך הוא, נעשה קלקול ונעשה הזק, ואז השפע יצא מן הכלי, ושהשפע יוצא מן הכלי נעשה אור שהולך ומתפשט ובאים חיצונים ויונקים, ועל ידי זה נעשה קלקול בטבע, כי האור הולך ונשפע בטבע, והטבע אין לו הכלים להכיל את האור. רק לתורה יש את הכלים להכיל את האור. לכן התורה ניתנה במידות ושיעורים, והטבע לא נעשה במידות ושיעור, כי מתי שהטבע יעלה על השיעור שלו, הוא לא יוכל להחזיק בו. אז מתי שנעשה הכלי והשיעור לטבע, אז הוא לא יוכל לעמוד, רק בזמן שבית המקדש יהיה, אז לכן נעשה מידות למשכן, בית שילה, בית המקדש נעשה במידות ושיעורים בשביל שהקדוש ברוך הוא יוכל להשרות שכינתו. כי לכן היה נצרך משה לקבל מידות מקודש בריחו על המנורה ועל בית המקדש ועל לוחות ועל כל דבר היה צריך מידה. ולכאורה מה גזר בחוכמתו יתברך ליתן מידה לכל דבר ודבר? אלא רק בכדי שיוכל הטבע להתחבר למידה, וממידה נעשה כלי, ומכלי נעשה השפעה, ואז האור יכול להישאר בכלי. ומתי שנעשה חורבן בית המקדש, ושנעשה חילול הקודש, אז מסתלק הכלי, ונעשה היעדר האור, אין לו כלי לחול בו, ואז האור מסתלק ונעשה הזק, ואז הטבע נעשה בו קלקול, והטבע יכול להזיק. לכן מזה יובן, שנער פרט הרג בהם בישראל יותר מנבוכדנצר הרשע. ואנו מוצאים את הקשר שכתוב בדברים בפרק כ' בפסוק י"ט, כי האדם עץ השדה. ויש על זה רמז מהי הכוונה לאדם שהוא עץ השדה, כי ראה מה קשר שהאדם הוא עץ. הרי אם כולם עצים, לא מוצאים עצים שיגדלו בסבירות כזה, כי זה יהיה קיליים שיהיה למרחק של טפח ויותר. אז מה, איך יכול להיות? הרי מוצאים שכולם באחדות, כולם ביחד, אז מה הכוונה של האדם עץ השדה? אז יש מעשה בגיטין בדף נ"ח עמוד א', שלמה נחרבה ביתר. אז היה מעשה שהיו אנשי ביתר נוטים עץ ארז מתי שנולד זכר, ונותנים טורניתא מתי שהיא נולדת נקבה. וזה רמז לזה שאדם עץ השדה, ומתי שהיו צריכים להשיא אותם, היו קוצצים מהאילן, והיו עושים מהעץ ארז והטורניתא של אותו זוג, היו עושים להם חופה ומקדשים אותם בזה. אז נמצא שכי האדם עץ השדה, יש בזה קשר לאותו מעשה בגיטין, שמסופר שהיו נותנים טורניתא ועץ ארז בשביל להכיל את המידה ואת השיעור בטבע, כי אחרי זה היו לוקטים את העצים, ויוסים, ולמה נחרבה ביתר? שהיא צריך להיזהב אותה מטרונית המלכה שנשתבר לעגלה הדופן והיו צריכים לכרות מן העץ, ואז הצטערו מאוד ביתר איך שעשו ככה הפשע הזה להיות מקצצים בטבע שאסור לקוץ האילן כידוע, ובגלל שהם קיצצו באילן נעשה צער והם רבו עם אותם עשו מלחמה בהם, ואז הלכו והחריבו לביתר ובגלל זה נחרבה ביתר.
בגלל שהם אותם עץ ארז וטורניטה שקיצצו בהם, שפגעו למה שהיה האור נמצא בתוך כלי, ובשביל זה הם היו חכמים אנשי ביתר. ומתי שקיצצו להם באילן וקיצצו לעץ, אז נחרבה ביתר. זה התלמוד אומר, זה אולי התקשר למה שהסברנו, שעל המידות והשיעור יובן יותר למה זה. כי מתי שהמידה והשיעור לא יהיו ביחד, אז נעשה היזק ונעשה קלקול. יש בתורה את האור של השם ברוך הוא. הרי בתוך התורה יש לנו פנימיות התורה. הפנימיות התורה זה רק ליהודים שידעו חוכמה נסתרה, שקיבלו איש מפי, שקיבלו מפי אליהו זכור לטוב. ולקבל תורה מפי זה, זה מדרגה ומדרגה שצריך לזיכוך החומר והתפשטות הגשמיות בשביל, אי אפשר, גוף לא יכול להכיל את זה, זה רק התפשטות הגשמיות. אז בזמן שמקבלים את התורה, אז צריך להכיל את האור שלה, ולזה שלמה המלך אומר במשלי, אומר בפרק ו' פסוק כ' ג', כי נר מצווה ותורה אור. כי התורה היא האור והמצווה היא הנר, כי הנר זה כלי, כי הכלים והמידות ושיעורים והמצוות נבנו במידה ושיעור, אבל דברי תורה אין בהם שיעור, כי צריך ללמוד כל הזמן. אז המצווה יהיה שיעור לקיימה, יש מצוות עשה שהזמן גרמן, אבל את תלמוד תורה אין לנו זמן, צריך ללמוד יומם ולילה, כי התורה היא ללא שיעור, היא אור. לכן אומר שלמה, כי תורה היא אור, אבל נר הוא מצווה, הוא צריך לצוות ולהיות בצוותא, בשביל לחבר את האדם לשם ברוך הוא. נמצא שבמידות ובשיעורים שמוצאים מידה ושיעור, צריך להתקרב לשם ברוך הוא דרך המידה והשיעור. ומתי שנעשה דוחק ומקום שלא מכיל, שלא, שיש צפיפות, או שאדם צר לו, יש לו מקום דלת אמות קטן, או שיש לו בית קטן, או מקום קטן שהוא לא יכול להיות בו, או שצר לו, אז הוא צריך לחשב שהוא צריך להגדיל את הכלים שלו הרוחניים. הכלים הרוחניים שגודלים, אז לא יצר בגשמיות. והוא כמו בלימוד, וכמו בבית כנסת ומדרש, שלומדים בצוותא, אז לא יזיק הריבוי. עד רבה נשמח בזה שכולנו ביחד, והריבוי לא יזיק. שכולנו ביחד בצפיפות, כמו שעצים בשדה, שרואים כל העצים בשדה ביחד דבוקים אחד בשני וענפים אחד בשני, והיער וכל העצים וכל הנבריאה, הכל ססה ושמחה לעשות רצון השם ברוך הוא. אבל בשביל להמשיך עניין הזה, בשביל לקבל האור הזה, אז זה דורש ויקרא רבה. כתוב ויקרא רבה בפרשה למד א' בפסקה ד', וכן בדברים רבה בפרשת ר', גם אותו עניין, מה שהמדרש אומר, אמר קודשא בריך הוא, אם אתה משמר נרי הרי אני משמר נרך, ואם אתה מכבה נרי הרי אני מכבה נרך, אם אתה מאיר נרי, הרי אני מאיר נרך. אם אתה מחשיך נרי, הרי אני מחשיך נרך. הוא יהיה מידה למידה. שאם אדם יאיר את התורה, אז התורה תאיר. ואם אדם לא יאיר התורה, אז התורה לא תאיר. והוא כמו בלימוד התלמוד. זה כל בעיה דלא יפשתלו בבבלי, ויפשתלו בירושלמי, אז לינן בתר ירושלמי. כי תלמוד ירושלמי הוא קדוש יותר במדרגה שלו. ובמדרגת קדושה הרבה יותר מתלמוד בבלי. בתלמוד בבלי זה מה שמקבלים, מרגישים קדושת ארץ ישראל ומקבלים הכל, אבל תלמוד ירושלמי שהוא אור עדיין, שהוא עוד לא ירד לכלים, כמו בבבלי, שהוא כבר ירד לכלים גמורים שממנו פוסקים את ההלכה. לכן הלימוד של התלמוד, שהוא חשוב מאוד, העיקר זה להסיק ממנו את ההלכה. כי ההלכה זה גימטריה עולה כמספר כלי. ההלכה, התרי נעין, מתחברים ליוד, והקו והלמד נעשה כלי, כי כל הלימוד שלומדים, הירושלמי הוא אור גדול, כי הוא התלמוד הראשון, 100 שנה לפני הבבלי. רבי יוחנן למוראה, נעשה התלמוד הירושלמי, התלמוד הירושלמי זה 100 שנה,
נעשה אור גדול, והיה צריך להלביש את האור הזה של התלמוד הירושלמי לכלים. הכלי של, של הירושלמי הוא הבבלי. והכלי של הבבלי זה הריף והרמב״ם והראש וכל הראשונים ורבן ירוחם וכל הרב סעדיה גאון וכל הראשונים שלומדים, זה הראשונים, זה הכלים. ואז משם יורד ומשתלצל על השולחן ערוך, והשולחן ערוך לאחרונים ולפוסקים, עד שזה יורד לעסוק ישמת את העלי בדי הלכתה, שלומדים את ההלכה הפסוקה, זה כנגד הכלי והאור שנשפע מלמעלה, עד שמתגלגל ומשתלשל למטה. ובשביל זה, שהשם ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא הצריך אותנו ללמוד בה וללמוד בה וללמוד בה, בשביל שנלמד את התורה, בשביל שנתחבר לאור שנמצא בתוך התורה, ועל ידי התחברות לאור שנמצא בתוך התורה, הוא על ידי לימוד ההלכה. הלימוד ההלכה זה האור, לפני שנפסקת ההלכה יש ריבוי לאור, יש ריבוי לסברות ולדעות. והלימוד ההלכה הוא צמצום של כל הדעות כולם, עד שנפסק הלכה אחת שהיא למעשה השיעור והמידה בה צריכים לקיים את המצווה, כמו שהסברנו. שלשעשתה רביעית משקין נעשה תומה, ואם נעשה אכל שני ביצים בכדי אכילת פרס, אז הוא נעשה שני לתומה, וחוכמתו ידבר גזרה, שאדם יטבול ב-40 סיילה מתומה לתארה, זה קודש ואיך הוא גזר בחוכמתו. שחוכמתו ידבר גזרה למידה ולשיעור, ומידה ושיעור יתגלגל לידי זה שהשם ברוך הוא ייתן כך, וכך ההלכה לקיים. ולפני שילמדו זה, נעשה רק אור ללא תפיסה. ולכן הלימוד של ההלכה הוא לימוד שיקבל האור שנמצא בתוך הכלי, ועל ידי זה יוכל האדם להשיג קרבת השם, כי הוא לימוד שגדול כל לימודים. וזה למעשה הסוד שהיה מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי טרפון, שרבי עקיבא, רבי טרפון ורבי זקי, רבי טרפון וזקינים ישבו בבית נלזיזה בלוד, שכתוב במסרת קידושים בדף מם עמוד ב', שישבו רבי עקיבא, רבי טרפון וזקינים ישבו והיה להם מחלוקת מה גדול, תלמוד גדול או מעשה גדול. אז רבי טרפון אומר שמעשה גדול, ורבי עקיבא אומר שתלמוד גדול, שהתלמוד מביאו לידי מעשה. התלמוד יביא את האדם לידי שהוא יגיע אל המעשה בפועל ויביא אותו לידי הכלים. במסכת שבת בדף קוף למד חת עמוד ב', תנו רבנן, שנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, עמדה תורה להשתכח, ומה זה נביא, הנביא עמוס, שכתוב בפרק ח' פסוק י' א', הנה ימים באים וישלחתי רב בארץ וכו', לא רב ללחם, לא צמא למים, כי אם נשמע דבר השם, דבר השם זו הלכה. לכן קראתו תף י' ג' עמוד ב', דבר השם זו הלכה. כך גזרה חוכמתו יתברך, לשמוע דבר השם פירושו לשמוע הלכה. כי הדיבור של השם ברוך הוא צריך להיות לנו לכלים, לאור שנוכל להתקרב על ידו אליו יתברך. כי כמה שאדם ידע הלכה יותר, ככה הוא ידע יותר עוד קרבת השם ברוך הוא וישיג חוכמתו יתברך. זה מה שהיה עם רבנן ורבן ג'ימון גמליאל פליגר, ואוריות דו י' בסוף המסכת, מה היה עדיף, סיני או קר ערים, רבן ג'ימון גמליאל ורבנן פליגר, על רבא סיני ועל רבא עוקר ערים, רב יוסף, הסיני, שסיני ועוקר ערים זה שני דברים שונים, הסיני זה קבלת התורה, והעוקר ערים זה הפלפול בתורה. והרב יוסף והרבי רבא שהם מדרגות נוראות שלא יכול אדם לעמוד בדעתם ובכלל להשיג את חוכמתם בשביל לקרוא לזה כך או לדמות ביניהם או למדרגות ביניהם. רק המדרגות בשבילנו להסביר לנו מי יכול לאחוז את הכלים, מי ייתן לנו את התורה, איפה הכלים לקבלת התורה, איפה אפשר לקבל להתקרב לשם, איך אפשר לגדול להתקרב לשם ברוך הוא, איך כל אחד יכול להתקרב ולהתגדל יותר לקדוש ברוך הוא ולהגדיל שמו. על זה המחלוקת. החשיבות של הלימוד הוא בשביל שידע בכל דבר, כמו שאומרים במסכת שבת בדף קוף י' ד' עמוד א', בשם רבי יוחנן, שאומר שממנין אותו פרנס על הציבור, זה ששואלים אותו הלכה בכל מקום, אפילו במסכת קלה, שהוא יכול לענות. במסכת סוטה בדף כ"א עמוד א', על אדם שילך בפרשת דרכים
הוא הגיע לזמן של לילה, והוא נמצא בפחד גדול, כמו בעולם הזה, שהעולם הזה מלא אפלה וחשיכה, והוא לא יודע לאיזה דרך ללך, הוא מפריע מתיירה מן הקוצים, מן הפחתים, מן המרקנים, מן הליסטים, מן הירה, מן הליסטים, עד שנזדמננו על אבוקה של אור, ניצול מן הקוצים, מן הפחתים, מן המרקנים, ועד שעל עמוד השחר, ניצול מן הליסטים, מן חיירה, כיוון שהגיע לפרשת דרכים, ניצול מכולם, מרזוטרה, כזה תלמיד חכם, כיוון דסלקה לשמת את העלי בדהילכתה, ניצול מכולם, הוא הגיע לפרשת דרכים, אז הוא יודע מה לעשות בעולם, כי כל העולם הזה מלא מבוכות, ולא יודעים אדם, בני אדם, כל מישהו בעולם, הוא לא יודע מה לעשות. אז יש לנו בפירוש מה לעשות, הכנת כלים, הכנת כלים לכיוון האור, שתלמידי חכמים וכהנים יושבים ולומדים בעסק התורה, שבפרט לקדם ולשמור על דרך הלכה, שזה חשוב, והלימוד שעולה על כל הלימודים, במדרגה שלו יש על זה הרבה הרבה בפוסקים, יש כמה מקומות, יש לכולם לשתות. בתלמוד הירושלמי יש את חזקיה ורבי יוסי במסכת מועד קטן בפרק ג' הלכה שביעית בירושלמי במועד קטן. אז חזקיה אומר שלמעשה התלמיד חכם כמה שהוא גדול רוצה ללמוד הלכות ותורה. רבי יוסי אומר יש בקיאות בתורה, זה דבר גדול בקיאות בתורה, אבל הדרך שהירושלמי מסביר יש הרבה חילוקים בין הירושלמי לבבלי בזוהר, כל מיני דברים יש ביניהם, דברים של כל אחד יאמר דעה אחר, אפשר לראות את זה, מי שלומד יכול לראות דעתם שיש בהם ממש דעות, אולי עוד מעט נראה אם יהיה עלי השם, כמו זה למשל, שרק יספיק שאדם יש בו לימוד הלכות, זה כבר להיקרא לזה לתלמיד חכם, ולא ינצר בכלל למחלוקת של סיני ועוקר הרים, זה יספיק לבדו, מי שיראו בפני משה וקורבן עדה. להיות מה מפרש, שזה לבד יספיק, רק לימוד הלכות לבד יכול להספיק להביא אדם למדרגה גדולה מאוד מאוד, מה שמסיים על מסכת ברכות ודווקא את עמוד הלב שוי בשם שערי ציון מקום משכנות יעקב, שערים המצוינים בהלכה, איפה שלמדים את ההלכה יש לשם ברוך הוא נחת רוח, יש בזה מדרגה וקרבת השם הכי גדולה שיש, כתוב גם בעין ג' בנידה בסוף המסכת ובמגילה בדף כ"ח, כל השני הלכות בכל יום מובטח שהוא בין העולם הבא, מה המשמעות של הליכות בין העולם הבא, מה יהיה הקשר בין העולם הבא, כי העולם הבא הוא אור בלי כלי, הוא אור של לא כלים, לכן יש התפשטות הגשמיות, אז הלימוד הלכות יביאו לידי העולם הבא, כי לכאורה אם אתה מגדל ומדבר בלימוד שהוא למעלה מכל הלימודים, אז הוא יהיה צריך להביא את האדם לידי כלים שיהיה לו שמחה ומעלה ללמוד, ולמה יגיד לנו על מה, לימוד שהוא כל, גדול מכל הלימודים, אז הוא יהיה כנגד עולם הבא, לזה ליתן לשם עולם הבא, אלא המשמעות של כל השנה הלכות שהוא כנגד עולם הבא, להגיד לך שהלימוד הלכה מביאו לאור של אין תפיסה, להמשיך את האור הגנוז, לכן זה נצטרך לידי זה שנקרא כל השם מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שאם תלמד את ההלכה אתה תהיה, תשיג את האור הגנוז שהוא אין בו שום תפיסה ושום דבר להכיל, רק על ידי לימוד ההלכה. כשאדם לומד את ההלכה, הלכה, הלכה, הוא ממשיך את ההשתלשלות של האור ונשפע. ולכן השם ברוך הוא שנעשה מידת הדין והזק בעולם, מה אנו אומרים כשכתוב בפרשת עקב בקריאת שמע, בפרק י' פסוק י' ז', והאדמה לא תיתן את יבולה. שהשם ברוך הוא אומר שהאדמה לא תיתן היבול שלה. האדמה לא תיתן ליבול, מה יהיה חידוש? הרי גם אם השם ברוך הוא יעצור השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה, הוא ודאי שהאדמה לא תיתן את יבולה, כי השם ברוך הוא לא ימטיר לנו מן השמיים, אז איך, מה, ודאי שלא, מה המשמעות? אלא האדמה לא תיתן את יבולה, המשמעות זה שלא יוכלו לעשות בפועל למידות ושיעורים מהתורה, לא יוכלו לקבל את הכלים של התורה, כי כמו שהסברנו, כי אדם עץ השדה,
ואדם לא יקבל את האור של התורה, שאם ילכו בעולם וירגישו ברקנות ולא ירגישו אורה של התורה ואהבה לתורה ושמחה לתורה ודביקות לתורה, זה באדמה לא תיתן את יבולה. האדמה היא אדמה, אבל היא לא תיתן את היבול שלה, היא לא תצמיח. ולכן הלימוד הזה של ההלכה הוא גדול מכל לימודים. אומר הזוהר בזוהר ועירה בדף כבזיין עמוד א', מכל מנדיש תדל ואורידה, כל מי שמשתדל לעסוק בתורה ומשתדל לעסוק כיוון דואליפנה, שמי שיבין הלימוד של הלימוד תורה וכל היום מבתי תורה דרך הכל למשיחתי, אז אומר רבי שמעון שמי שמנסה ללמוד את ההלכה בשביל להמשיך אותה ולהבין אותה, מלא לה בכתוב כאילו כל היום למד זה כל היום משיחתי. האהבה לתורה תתגלה רק על ידי זה שהוא כל היום מנסה ללמוד את התורה. זה אהבה שלו, זה חידוש הרבי שמעון, שבן אדם שילמד את התורה ככה והמחשבה איך לפתור הלכה ואיך להמשיך אותה בעולם, אז כל היום הוא לומד תורה, כי הלימוד הזה יעלה לו לכל הלימודים. במדרש שיר השירים רבה בפרשה א' ובפסקה ב' על רבי נחמיה ורבי יהודה וכוי ורבנן, שרבנן אומרים כל שילמד הקודשו ברוך הוא משהו כי הוא טעון על ידי, התשוקה שלהם, פה שלהם, האבל פה שלהם, שמדברים ממני, מההלכה שלי, מהאור שלי, אני משתוקק לי, שיסתלקו במיטת נשיקה. זה רבנן אמרו, שהם יסתלקו במיטת נשיקה, הוא יקוץ שבך, הוא ייקח להם בנשיקה, שהם לא יתאמו שום צער מן העולם הזה. זה המשמעות של נשיקה, שיהיה חיבור למחשבה, לדבקות, לקבל את הכלים. כי הם ידברו על הכלים איך להמשיך את התורה, איך התורה תתפשט ותיכנס בתוך כלים ויוכלו לקבל אותה. כל המשמעות של הכלי, מתי שיהיה כלי יהיה היתר, מתי שאין כלי יהיה אסור. וכן בכל דבר ודבר בתורה, כל דבר ודבר בתורה שלנו יתגלגל על ידי כלי, ומכלי להיתר ומהיתר לאיסור. כמו שאנחנו יודעים על בית יוסף, בית יוסף אומר בסימן רשמם בית בסעיף למד, הוא מסביר שהלימוד הזה של ההלכה, כל מי שהוא לומד הלכה בשביל ללמוד את העומק של הלכה ואת העיון של הלכה ואת המחשבה שלו בשביל ללמוד את העומק של הלכה, הוא קודם לכל הלימודים כולם, והוא קודם לתלמיד חכם שרק מפלפל ולא בא לו רעה, הוא קודם לו. הוא הביא את שוט המרכז בסימן בשורש קופעין, כך הוא הביא אותו, ובית יוסף סימן רשמם בית סעיף למד, הוא הביא אותו, מה שכבר כתבת בעניין המפלפל, מי שכבר כותב בעניין המפלפל, שחושבים שהעיקר זה לפלפל בתורה, אינני אומר כן שזה הדרך, זה לא הדרך בשביל רק לפלפל, אלא בשביל להוציא ממנה את ההלכה, זה עיקר הרבנות, תלוי בשביל מי שילמד את ההלכה, וישמור על ההלכה, על הבקיאות שלה, לא בשביל הפלפול רק, אלא בשביל הלימוד של התורה, בשביל לשמור עליה, שהיא לא תשתכח מפי זרוע, זה משמעות של התורה. כמו שכותב הלבוש, הלבוש כותב דבר נורא נורא נורא, הוא כותב בסימן רשמם וב, בסעיף וי, בסעיף קטן אי כותב הלבוש, הביא את הדרישה, הביא אותו, דוב לבוש זה השכב הביא את הדרישה, השכב הביא את הדרישה, הביא ללמוד את הראש ואת המרדכי, סימן רשמם בית, משהו אחר, הביא ללמוד את הראש ואת המרדכי, וטריף, הוא אומר, כתבתי לך שזה עיקר כל הלימודים וזה עולה על הכל, זה עיקר הלימוד תורה. אבל מה שהוא מביא בכלל, המשמעות של מה שהוא אומר, זה שהרב מפלפל עם תלמידו ותלמיד מפלפל עם רבו, אין זה הרב נקרא רבו ואין זה התלמיד נקרא תלמידו, בולווי ולא למד ממנו תורה מעולם. כך הוא אומר הלבוש, הוא כבר כתבתי בהקדמתי לספרי עיין, הוא לא רצה להאריך בזה, על המשמעות שאין ביניהם קשר, כי הוא לא מלמדו את התכלית. התכלית היא לימוד ההלכה שהוא קודם לכל הלימודים כולם. וחיי אדם כתב בהקדמה בעניין הלימוד תורה בשקלא וטריא, הוא אומר צריך ללמוד קצת חריפות בשקלא וטריא, הוא אומר אבל בשביל ללמוד את ההלכה, רק בשביל זה משמעות. משנה ברורה כתב סימן קופנוני, גם ומי שאין לו זמן ללמוד הלכות, העיקר זה לימוד הלכות, שהוא קודם לכל הלימודים כולם, הלימוד הלכות מי שאין לו זמן ללמד את ההלכה, כי הוא בחשיבות גדול מאוד. הבנים של הגאון מווילנה בהקדמה לשולחן ערוך של הגר"א, הם כתבו שהזהיר אותם מלפלפל יותר מדי, הזהיר אותם מלפלפל יותר מדי רק בשביל ללמוד את ההלכה, להסיק שמת התהליב הדלכתה. זה המשמעות שהם קיבלו מאבא שלהם, רבינו הגאון מווילנה, כמי שכולם יודעים הגדולה של הגאון מווילנה, בשביל ללמוד את התורה, בשביל לשמור עליה, בשביל להוציא ממנה אמת, בשביל לא להטות הימין, לא להטות לשמאל, בשביל להוציא ממנה את ההלכה.
זה המשמעות, כי מתי שלומדים את זה בשביל ההלכה, אז נעשה את זה חס ושלום. ושמה דמותה, אז הם אומרים שזה לא שמה דחי. וככה אומרים הבנים של הגאון, שזה נגיד התוספות בדף זין, עמוד א', פסחים דף נון, הוא יאמר בדף עם ב', על זה שנעשה שמה דמותה, וזה חס ושלום יכול להיות מין שמה, לא שמה חיים, ושמה מוות, שלא לומדים בשביל ההלכה. שלומדים בשביל משהו אחר, לא בשביל לעסוק ישמת את העלי בדילך, את ה... איך אני מתקרב להשם ברוך הוא מדרך הזה, אז נעשה חד ושלום מזה, כי זה לא דרכה של תורתנו. הדרך של התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, היא בשביל שיתקרבו אליו יתברך, בשביל שיעשו לפניו נחת רוח, שיקום מן הספר וידע איך להתקרב להשם, ואיך האור שנמצא בתוך הכלי שלו, יכול להכין אותו ולקרב אותו להשם ברוך הוא, עד כדי כך שתבוא גאולתנו. זה משמעות של הלימוד של ההלכה, שהיא האור של הנשפע בתוך כלי, ולכן היא הלכה נקראת כדגד הכלי. עכשיו, רבנו הפני יהושע, הפני יהושע כתב בהקדמה בכתובות, הוא פשוט רבא במסכת שבת ולמד עמוד ב', אומר שרבא יספר מלטה דבדחותה, אז הוא אומר, הוא כמו זר נחשב לפרש כן, ככה כותב הפני יהושע. כמו זר נחשב, הוא מוקצה מהדעת לחשב שאמר מילתא דבדחותא, זה מוקצה מהדעת, אומר הפני יהושע, אומר זה מוקצה מהדעת, זה לא יעלה על הדעת שחכם יספר בדיחה בכלל, לא יעלה על הדעת, איך יכול להיות שיקח אור השם ויגיד בזמן שיש תורת השם יגיד מילתא דבדחותא. הפני יהושע כותב שזה מוקצה מהדעת, זה לא יכול להיות בדעת של רבא בכלל משהו כזה. אז מסביר זה, זה מילה דאגדת אבא. הקדמה לפני יהושע, הוא כותב שהוא 36 פעם סיים את השעץ, להביא לה למעשה שהיה לו מכנס שריפה שנעשה הזק לאשתו וביתו, כל הצער שעבר עליו, אז הוא קיבל על עצמו במסירות של ללמוד את השעץ, וליתן על כל הפירושים האלו, הפסוגיות הפני יהושע שיש בו סגולה לשמחה, והרבה עומק כזה, כל מי שיודע, אין כזה משהו נפלא מה שעשה רבנו יעקב יהושע, הנכד המגיני שלמה, כל ה... כל ההגנה שלו, המקושיות התוספות על רש"י, מה שהמגיני שלמה כדרך זה כנו. אז הוא כותב, איך יכול לדעת לחשוב, הוא אומר, כמו זר נחשב לפרש כן. מי יכול לחשב ולהגיד, חס ושלום, על, על, על גדולים שהתעסקו בלא בדברים כאלו, לחשב שהם פרשו דברים אחרים. אז הוא אומר, זה כמו זר נחשב לפרש כן. המחשבה היא לפרש את זה, שכל המחשבה שלהם הייתה רק בשביל להתקרב להשם ברוך הוא על ידי ההלכה הזו, על ידי הלימוד הזה להתקרב. והמילתא דבדיחותא זה דברי אגדתא שאומר, והכוונה משהו לבדח את הדעת שיהיה קרוב לדעתם, וקרוב לדעת הוא יותר אגדה, שהוא יותר ימשוך את הלב של אדם, אבל ההלכה היא מצריכה הרבה התאמצות בשביל להגיע אל השורש, אל הכוונה הנכונה מפני קודש הבריך הוא מה גזר בחוכמתו ואיך יהיה המידות ואיך יהיה השיעורים וכפי מי נפסק ההלכה. לכן יש בית שמאי ובית הלל וכל זה, כל המחלוקות שהיה רק בשביל שיבררו כולם את ההלכה ואת הדרך הנכון, בשביל שהאור הגנוז שהיה בבריאת העולם יעבור דרך כל הכלים עד שהוא יגיע לכלי הזה, ושהוא יגיע לכלי הזה אז מן השמיים יתגלגל ויופיע על אותו אדם שיכול במדרגה שלו כל אחד כפי מה שהוא משיג. אז זה מה שהסברנו שהשח, שהשח כתב בסימן רשמם ו' וסעיפי, אז הוא כותב השח, אומר בבית הדרישה שהסביר ללמוד את המרדכי, את הראש, בזמן הרוגות שובר היו צריכים ללמוד הרבה את הרמב״ם, אז לפני זה היו כולם לומדים את הריף, אבל הרוגוצ'ובר אמר שגם שילמדו את הרמב״ם זה עוד יותר מתומצת מהריף, כי לימוד הריף הרבה קשה ואין להם סדר על הריף, אבל זה עיקר הלימוד, זה ללמוד הריף והמרדכי והראש, ללמוד את כל הראשונים, כל האחרונים, עיקר הלימוד בשביל לקבל את האור הגנוז שנמצא בתוך הפוסקים, בתוך ההלכה שהתגלגל מעמד הר סיני, יש את האור הגנוז בכל הפסיקה, ולכן בגלל הלימוד הזה הוא קודם לכל הלימודים כולם, בגלל המדרגה שלו, הלימוד שלו והמדרגה שלו והעיון שלו, שהוא יכול להיות קודם לכל הלימודים. כותב החוות יאיר בסימן קוף דלת, כך הוא כותב שהלימוד הזה של הלכה כפול ומכופל יותר מכל המעלות של כל הלימודים כולם. כמה שאדם ילמד, ילמד בעניין ההלכה, הוא קודם וכפול ומכופל.
הוא בא לפני כל ההלכות כולם, כמה שלמד יותר מזה, זה הלימוד שקודם להכל, וכמה שילמדו כולם ויחשבו כולם הדרך ללמוד, זה הדרך ללמוד את ההלכה, כי הוא לימוד שיביא את האדם לכל התועלות, לכל התורות, כל המחשבות, הכל יהיה תלוי בלימוד הזה. כותב הרבנו משולם פייבוש מזרז, בעל היושר דברי אמת, הגאון התלמידו של רבי מנחם שנפטר משלם, מזכיר את רבי יחיאל מיכל מזרוץ שעבר הרבה בספרים שלו, היה קודש קודשים, צדיק קודש, והיום ספר דרך להשם ברוך הוא. זאת אומרת שההליכה, הלכה היא הליכה, היא כמו להילך להתקרב לשם, שהלימוד של ההלכה כמה שילמדו, כל עניין הקודש, הוא יתארה ומידות, הוא דרך ארץ, הכל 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 הוא כאילו השם. לכל מי שעומד במעברים, מי שלא רואה או לא שומע, עכשיו יש כבר הקרנה ורמקו למטה בגינה, מקודם זה לא עבד, ואפשר לשמוע גם מלמטה. אז מבקשים את זה כדי שלא יהיה דוחק. רבי משולם, כן, זה אומר שהדרך הזה והלימוד של ההלכה הוא יורה על האור שייכנס לתוך הכלי, ומתי שהנה אולי עכשיו נהיה פתאום מדיבור על הכלים נהיה מקום ללמוד, עוד מקום ללמוד. מחילה שאני מדבר בפניכם, אני לא ראוי לדבר בפניכם, כולם קדושים, תורים, יודעים הכל, מה לנו לדבר בפניכם? זה הכל רק לעשות רצון כל אחד ואחד, מה שיגידו לנו נעשה, ועשית ככל אשר ירוחה. כמה הקודש ברוך הוא אוהב לעם ישראל שנתן להם תורה הזאת באהבה וחשיקה וכל כך הרבה מעלות עליה, על ההלכה ועל המצווה ועל כל דבר לצוות לזה ולדבק לזה. ואפשר להסביר את זה שכמו שהסברתי מקודם, שהאדמה לא תיתן את יבולה, זה המשך של הפסוק בפרק י' א' פסוק י' בקריאת שמע פרשת עקב, שאומרים שחרף השם בכם ועצר את השמיים, אז ועצר את השמיים כמו שהסברתי מקודם, אז ודאי שלא יהיה מטר. ולמה תורה השם ברוך הוא הדגיש שעצר את השמיים אז ולא יהיה מטר? כי אם ודאי שעצר אז ודאי שלא יהיה. מה המשמעות של גם ועצר את השמיים וגם ולא יהיה מטר? אלא אפשר להסביר שהגשמים צריכים להירד לתוך כלי, כי כל מה שהאור כמו במקום שיהיה ריבוי לאור, כמה שמקום גדול יותר ויעירו באבוקה אז הוא יעיר פחות, מקום קטן יעיר לאור האבוקה, מקום גדול לא יעיר לאור האבוקה, יצטרכו עוד אבוקות, יצטרכו אש גדולה יותר. ואם יש עולם גדול, אז צריך הרבה מטר בשביל העולם. ושהשם ברוך הוא, האדון השמיים והארץ, קבע שהתורה יהיה מתי שילמדו, אז יהיה מטל ומטר, מוריד משיב הרוח ומוריד הגשם, מבקשים על הטל והמטר ומבקשים. המשמעות של הגשם היא לא זה שרק ירדו מים, אלא בשעה שיורדים הגשמים, כל ההשפעות הטובות יורדים עם הגשמים מן השמיים. ועכשיו רואים בזמן שמתרחקים בדורות, רואים כמה נעשה עצירת גשמים, שלא יורדים גשמים, ואם יורדים לא יורדים במידה, ואם יורדים למידה לא ירדו לאותו מקום שצריך המידה. כמו היה מעשה בכל ימי הגל, נתנים בדף כ"ג עמוד א', וירושלמי גם מופיע בפרק ג' הלכה ט',
בירושלים, שחוני הרי עשה עיגול, הוא עשה, הוא הקיף, הוא עשה מידה, הוא אמר פה יוריד הגשם, אני לא יוצא עד שהשם ברוך הוא ייתן, וירד לוג טיפה כזה 350 סמ"ק, שהיה צריך לרד, ויכלה להתבע כל ירושלים, ולא היה שום מקום לשום יהודי, כי נעשה היזק בטבע, כמו שהסברנו מקודם, שנעשה ריבוי של האור, שחוני המעגל יכל להמשיך את האור, הוא יכל להוריד את השפע, הוא היה לו את הכלים להכיל את האור, אבל לא היה לכולם להכיל את האור שיש לחוני המעגל. המדרגה שלו הייתה נוראה, התפילה שלו נוראה, הכלים שלו נוראים, אז הוא יכול להוריד הגשם, אז הוא מוריד את הגשם ולא יכולים, אז בטיפה שהיא לא, זה 350 סמ"ק וטיפה יורד בכל נקודה, אז כולם יכולים לטבוע ויכול להיות עזק ונעשה עזק, עד שביקשו מהשם ברוך הוא, אז מה להם? אמר להם חוני לא ראוי לבקש על טובה כזו שתיפסק, אז אמרו בירושלמי בפרק ג' אחת בירושלמי מי שביקש יביאו לו פר ויביא כתודה, לכן מזמור לתודה ריאו לשם כל הארץ הוא הלכה, ריאו לאדוני כל הארץ, כי הוא ידוע זה מורכוב, ריאו לאדוני כל הארץ הוא הלכה, לכן חוני המעגל הוא הביא את הקורבן בשביל להביא שייפסק על ידי ההלכה שזה יעלה, אז אפשר להשפיע את האור לתוך כלי ואז נעשה השפעה טובה, אז נעשה יישוב למה שפעל חוני. וזה, ככה זה יובן, בגלל זה שהיה כל המעשה הזה איתו, אם חוני שוב ביקש שירד לתוך מידה, אמר עד לכאן, במידה הזה, ולא יוסיף, שממידה הזה תוסיף עד כאן, אז זה המשמעות של חוני המעגל, שהוא יודע לבקש מלפני השם ברוך הוא. וזה עוד, כמו שהסברנו, שהאור צריך לעבור מהשם ברוך הוא, כמו שהסברתי, מתחילה שהאור עובר מראשית ואחרי זה היה עבר הטבע, כי האור תמיד חייב להיות נמצא, לכן הוא נקרא האור הגנוז, שהוא יהיה בכל מקום אבל הוא גנוז בכל מקום, הוא לא אור הנעלם, אור הנעלם זה שהוא לא איננו, כי הוא עכשיו לא נמצא בגילוי, אבל אור הגנוז זה שהוא נמצא אבל פשוט לא יכולים לתפסו, לכן הוא נקרא אור הגנוז, ובחנוכה הוא נמצא ובנרות שבת הוא גנוז, זאת אומרת הוא נמצא בפנימיות של הנרות, ואור הגנוז נקרא פנימיות הנרות, אז מתי שהוא יהיה בתוך הלהבה, אז שם מוצאים אור הגנוז, בתוך הלהבות, אנחנו נמצא בחנוכה, בזמן הזה שרואים את הנרות, אז הוא נקרא אור הגנוז, בנר שבת זה נקרא אור הגנוז, כי הוא קיים, אבל לא יכולים לתפסו, לא יכולים להשיגו, אז צריך להעביר את האור הזה, ורק מתי שהאור הזה עובר, אז האדם זוכה להיות במדרגה, הוא זוכה להמשיך. אז זה מה שהיה במסכת תענית בדף כ"ה עמוד ב' עם רבי אליעזר ורבי עקיבא. רבי אליעזר אמר 24 ברכות ולא נענה. רבי עקיבא, רק רבי עקיבא, מתחיל להתפלל וקודשא בריך הוא מסובב כל הסיבות והטבע, הכל על רבי עקיבא, שמה שרבי עקיבא מצליח לפעול על ידי האור שהוא קיבל, נעשה השפעה של מטר וגשם, ורבי אליעזר לא והלוכה לשוט הדעת. אז יצתה בת קול ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה, אלא מפני שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. זה יובן, כי זה מעביר על המידות שלו. מה זה הכוונה מעביר? רבי עקיבא מצליח להעביר את האור על המידות שלו. הוא לוקח את המידות והוא מעביר את האור. אבל רבי אליעזר אינו מעביר על מידותיו, לא מפני שהוא גדול. הוא פשוט לא מצליח להעביר את המידות. זה לא קשור לגדולה. רבי עקיבא יכל להעביר על המידות שלו, אבל רבי אליעזר לא יכול להעביר על המידות, כי הסברנו שהאור צריך לעבור מהמידה שמתחילה שיש מקום, הוא צריך להיות בהתאמה למידה. ואז אותו מקום שהיה אצל רבי עקיבא, שרבי עקיבא לקח את האור שהיה, והאור הזה עבר על המידה שהלך והכיל עד למידה שלו. וזה למעשה, עכשיו אפשר להסביר שפה יש קושייה על התלמוד הזה. יש ירושלמי בתענית, פרק ג' הלכה ד', עם רבי יהושע ורבי חנינה, רבי יהושע ונבי רבי חנינה, אותו סיפור מעשה וציפורי ובאנשי הדרום, שהסיפור הזה היה אותו דבר. רבי יהושע בן לוי הצליח להביא מטר לאנשי הדרום, ורבי חנינה וציפורי לא הצליח להוציא מטר. אז אמרו אנשי ציפורי, איך יכול, הנה תראו רבי יהושע בן לוי מוריד גשם. אז הגיע רבי יהושע בן לוי לאנשי הדרום ביחד, ואמר בואו נצא ביחד כולנו לבקש מהשם על המידות, לבקש מהשם בקדוש ברוך הוא שייתן לנו מטר, ייתן לנו גשמים.
אז בואו, מפה, השם ברוך הוא לא שמע להם, ולא הוריד להם, לא הוריד להם מטר על זה, לאנשי ציפורי. רבי חנינא דרש ואמר, הליבם של הבדרום, הדרומים, הלב שלהם, מרקים, מקבלים דברי תורה. אבל הלב של אלו שנמצאים בציפורי, הלב שלהם קשה, הוא לא מקבל את התורה. בגלל שהלב שלהם קשה, אז הם לא מקבלים את התורה. אז מפה רואים שזכות הרבים, בזכות הרבים ירד מטר. מה שבבבלי זה בזכות יחיד, בין רבי עקיבא לרבי אליעזר. אז רואים שפה בזכות אור של רבים, ויש רבים, לא יורד. פה יש יחיד, כן יורד. אז איך הייתי את זה? אז המשיך רבי יעקב ברידי, אז עם רבי יהושע בן לוי, אז הוא מסביר שאיך יכול להיות דבר כזה, הוא לא מתיישב. אז הוא אומר שאם גם בזמן אליהו זכור לטוב, אם לא היו עם ישראל אומרים, אדוני היו האלוהים, לא היה יורד להם לרש מן השמיים. זאת אומרת, לפי הירושלמי, הירושלמי מסביר שהשפע של תפילה תענה רק בזכות רבים. זה לפי הירושלמי. זאת אומרת שלפי הירושלמי צריך שיהיה אור ברבים. ולפי הבבלי צריך אור ביחיד. כי זה מובן, רק רבי אליעזר ורבי עקיבא מעביר על המידות. רבי עקיבא יכול להעביר אור במידותיו. ורבי אליעזר לא מעביר על מידותיו, על המידות, בשביל זה הדגישו לנו על המידות. ואילו אצל רבי יהושע ורבי חנינא היה הלב, הלב של אנשי ציפורי היה קשה. ובדרום הלב שלהם היה רך. הדברים, לב שלהם היה רק לקבל דברי תורה. כי מי שהלב שלו הוא רך, אז למעשה הקבלה נעשית השפעה, כי השפעה צריכה לבוא בלב. לכן זה הדגיש בתלמוד שמתי שיש רבים, כלים של רבים הם הלב שלהם. כלים של יחיד זה האור שהוא מצליח להעביר על המידות שלו. אז מתי שיש רבים צריך לרקח את ליבם. לכן בראש השנה דרשן עולה לדרוש לפני התקיעות, בשביל שיהיה הלב ראוי לקבל את האור הנשפע על ידי התקיעה. מה שאין כן ביחיד, שהיחיד יתחזק לתשובה, אז הוא יוכל לפעול לפני השם. אז בשביל זה מבקשים מהשם ברוך הוא שייתן לנו את הגשמים. ברדבז, רבינו דוד ברדבז, בחלק ה' בתשובת בית אלפים נוני, דן הרדבז בדין שאלת הגשמים בארץ ישראל. כידוע כל המכירים את הפרי חדש, מרם חגיז, חלק א' וסימן ע' ד', כל הרבה פוסקים שדנים בדין שאלת גשמים, רבי שמואל ויטל ומרן החידה, זה בשולחן ערוך בסימן קי"ז בסעיף א', דין מטר שביחיד יבקש את זה, מטר שהוא לצורך יחיד יבקש בשמי התפילה, לא ברכת השנים. צריך שיהיה יישוב, אם אדם יחיד צריך מטר, אם אדם נמצא בארץ ישראל והוא הולך לחוץ לארץ, אז על מה יבקש? יבקש על הגשמים או לא? אז אומר רדב"ז, בגלל שפרנסתו מוטלת, פרנסת אנשי ביתו מוטלת עליו, וצריך לבקש, ודאי שהוא צריך לבקש על הגשמים. הוא השאיר אישה וילדים, הוא השאיר את הכלים שלו לקבלת השפע, נמצאים בבית, בארץ ישראל. אז הוא צריך לבקש כדרך ארץ ישראל, כדי משיב ברוך הוא מדגש, אני מבקש על הגשמים, בשביל שהשפע ירד על הכלים שהוא השאיר. כך פוסק הרדב"ז, כן הביא הפרי חדש. רבי שמואל ויטל אומר שלא כמנהג, לא לעשות כמנהג זה, אלא כמנהג האווירים. לפי האוויר מה שמשתנה עם מזג האוויר, כך צריך להילך. וחידה אמר לא יעשה רוחה ויתלולה מהתפילה, איך צריך להילך. אבל בארץ ישראל, הכל יודעים שמבקשים לפי ארץ ישראל. דיינו שאם ארץ ישראל צריכים למטר, הכל מבקשים לארץ ישראל. כולם מבקשים על מטר בארץ ישראל שירדו גשמים. אז מסביר בבית יוסף, וסימן קוף תדבר, בבית יוסף מופיע. כן, בברכות בדף למד ג' עמוד א', בדין של הגשמים, של דוד המלך, הפרקת השנים, והיא כנגד הפרנסה. מבקשים פרקת השנים, ברך עלינו, שנה טובה, ותהיה אחריתה, אומר רבי שמואל מברחובקה, מגדול תלמידה בעל שם טוב, שמי שיכוון בברכה הזאת, ינצל ממחלות אסורות. ככה הוא אומר. ודאי ובטוח שהוא לא יהיה לו מחלות אסורות. ככה מקובל בשם הגאון הקדוש רבי שמואל. היה גדול גדול וקדוש מאוד תלמיד בעל שם טוב, ככה מופיע בשמו שיפלא מי שמכוון. אז אם יתפללו, אם יבקשו על הגשמים, כנגד מה נתקנה, אז הוא נותר בבית יוסף בקופת דבר, בסימן קופת דבר, שכנגד מפקיע השערים.
ואלו מפקיע שערים שמייקרים את התבואה ביוקר, כנגד זה תקנו לברכת שיעית, דרכן דוד אמר במזמור ת' גם כנגד שזבור או זוהר רשע, כנגד אותם מפקיע שערים שלא רוצים שתהיה שפע בעם ישראל, לא רוצים שיהיה תבואה, לא רוצים שיהיה עניות והכל ביוקר, והם רוצים רק להתעשר ונעשה צער, וזה כואב מאוד על זה. כואב מאוד על התורה שלנו, שיש הרבה תלמידי חכמים בעניות, והדור בעניות, שהשם ברוך הוא יעזור שלא יהיה עניות בעם ישראל, שיוכלו כל עם ישראל ללמוד תורה, שפע לכל התלמידי חכמים, שיהיה ברכה עד בלי די, ברכה עד בלי די, שהשם ברוך הוא ייתן ברכה בלי די לכל אחד, שכולם יהיה עשירות, עשירות מופלגת ברוחניות וגשמיות, אין סופית, שלא יהיה צער ושום, אומר רבי פנחס מקוריץ, שאם יהודים לא מבקשים עושר, רק פרנסה, העושר הולך לגויים, יהודי צריך לבקש עושר, לא פרנסה, ככה צריך להידע את זה. לבקש מהשם השירות, לא לבקש פרנסה, כולם לבקש מהשם תמיד, ריבונו של עולם, עושר, עושר, ייתן לנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן השירות, ייתן לנו, זה חשוב שיהיה אנשים מוכנים לגדלות, יש בזה הרבה דברים, עם הדרגות של העבודה והשירות, רבי נפתלי כץ, אומר רבי מרוז'ין, אמר שדנים אותו בשמיים כל יום, על הקר מזהב שהיה לו, שהוא היה נשען על זה, אבל מה שרואים אותי כבר נותנים לו לעבור ככה, ושהיה לו עושר מופלג, הרבי מרוז'ין. אז אמר שדנים את רבי נפתלי כץ, שהיה לו קרית מזהב, קר מזהב שהוא היה נשען עליו, היו הרבה גדולים שהחזיקו בעושרות, גם השח, היה לו פס עצם מזהב כזה של היה מחזיק והיה עוזר לו ליישוב הדת, היו הרבה גדולים שנהגו כן, נטורי זהב, רבנו המגן אברהם היה עניות גדול, רוב כתבי המגן אברהם לקחו אותם מכותלי ביתו לאחר פטירתו, הכל היה כתוב על הכתלים של הבית, בכל מיני, היה לו עניות גדול, רבנו המגן אברהם היה לו עניות גדול, כתב במסירות נפש את כל מה שאתם רואים, כל המגן אברהם זה מסירות, אי אפשר בכלל להבין, הכל היה במסירות גדול מאוד, מתוך עניות ודחקות, זה המגן אברהם, מגן אברהם זה עניות, כתב מתוך שלא היה לו מידע ושיעור לבית, הכל בעניות, זה המגן אברהם, כל אחד שומע מגן אברהם, ידע מגן אברהם זה מסירות נפש, כל גדול, כל חכם זה הכל במסירות נפש. איפה, אז כן, בסימן קוף תדבר, זה כנגד מפקיע השערים, שרוצים שיהיה יוקר ולא יוכלו עם ישראל ללמוד תורה, ולא יהיה להם, עכשיו ברגע שלא יוכלו ללמוד תורה, אז לא יהיה להם מידע בשיעור, לא יוכלו ללמוד את התורה, כי לא יהיה להם יישוב הדעת ללמוד את התורה. אז בשביל זה אנחנו מבקשים מהשם ברוך הוא, שהיא בברכת מברך השנים, שהיא כנגד הפרנסה, וכלול בגשם. כשיורד גשמים נשפע שפע של פרנסה גם, לכן צריך לבקש מהשם, מתי שיורדים גשמים, לבקש מהשם שגם ירד פרנסה, לבקש מהשם, לכוון שירד השפעה של האור, לכן האור הגנוז הזה שנשפע שיורד גשמים, הוא יורד לאדם עד למדרגה שלו, עד למדרגה שלו יורד הגשמים, לכן יש מעלה ליצא לקבל המעטר ראשון מים שיורדים מן השמיים, לקבל זמן להיתן השפע הזה, בעל התניה לא מנהג לייצא רטוב שמים עליו לא לנגב אותם, אומר שפע הזה לא נוגע, השם ברוך הוא נותן, ככה יש בזה מדרגות גדולות, גם במים של הגשמים שיורדים מן השמיים, שמים שיורדים מימי גשמים אינם אין בהם דין שמוקצה אם נפלים בבית, אם אדם עכשיו יש לו נזילה בביתו, אינם קונים שביטה, כשהם נעים ונדים, נזים מעננים שנוצרים, ושהרבי מבריסק היה לו חידושים, איך זה יכול להיות, שזה נע ונעת, אז זה עננים שיהיו אחרי ערב שבת, אז זה מוליד, איך זה יכול להיות, הוא מודע של כל מיני קושיות תירוצים, וירובים בדף מבב עמוד א', הוא יודעים שיבולי הלקט בסימן פי אי, כמו שיודע, שולחן אורך בסוף סימן שין יוד, והבסק השולחן הוא שאין בזה, אין בזה איסור, מים האלו אינם קונים שביטה, אין בהם שום דין מוקצה במים האלו. אז מה אומר שאם עכשיו רוצה אדם ליתן כלי, יש לי נזילה ויש שפע בשבת, אז אני רוצה לשים כלי בתוך המים הזה שיורד מן השמיים, יש מים יורד ונכנס לבית מהשמיים הגשם בשבת, אם מותר ליתן כלי או לא, אז מותר ליתן כלי, וכמו שמסביר הרמב״ם, בפרק כ"ה הלכה כ"ד בביצה בדף ל"ו עמוד ב',
אשר פסק השולחן אור בסימן שילמד חד בסעיף חד, אבל בתנאי שיהיה ראוי לרחיצה, שייתן את הקד בשביל לרחוץ, שאם יהיה לי שימוש בכלי ואני אעשה בהם במים שימוש, זאת אומרת יהיה מותר, אבל אם לא יהיה בך שימוש במים יהיה אסור, כי אתה לא משתמש באור שיורד מן השמיים יהיה אסור. המשמעות של האור שיורד מן השמיים מי קשמים, רק מתי שיעשה בהם שימוש יהיה מותר. אבל אם אינני עושה בהם שימוש, אז מה לי לטלטל המים האלו? אסור. אז אם אני רוצה לקח אותם כדרך יצא, ויש לי בהם איזה תועלת לעשות בהם, אז לא יהיה איסור. כי אני משתמש בין השפע שיורד מן השמיים, אז האור יוכל לקבל כלי. אבל אם אינני עושה כן, אז זה אסור. למה לי לטלטל המים? אין בהם שימוש, אני לא רוצה בהם, אז לא יוכל להחליף הדבר. אז בשביל זה עושים את המחשבה שכל דבר יש לו שורש וחלק בתורה, בשביל המידה והשיעור לפי מה שיהיה, כי ככה גזרה חוכמתו יתברך, בשביל לחבר כל העניינים כולם, ובשביל שהשפעת ילך וירדו גשמים מן השמיים, והקדוש ברוך הוא מסובב שהשפע הזה שירד, שירדו מים, זה בשביל שכל עם ישראל יהיה להם השפעה. ובזמן הזה שיורדים גשמים, הקדוש ברוך הוא נותן שפע ויורד גשם מן השמיים, אבל לסיבה שלא לא מקבלים הגשמים ולא יורדים למידה, זה בגלל שלא עושים המצווה לשמחה ולקבל הכלי והשפע. רואים שכמו שידוע שבמסכת שבת בדף קוף חף זין עמוד ב', רואים שגדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה, שהשם ברוך הוא מעדיף להביא נשמות, ככה חידוש פעם, שהשם ברוך הוא מעדיף להביא נשמות לעולם הזה יותר מאשר להגביל פני שכינה מלבנות את בית מקדשו. הגבלת פני שכינה יהיה בבית המקדש, אבל כרגע העולם הזה הוא הכנסת אורחים, הוא מכניס אורחים שיבואו עוד נשמות ועוד נשמות ועוד נשמות, שיהיה אדרבה גדול לכולם, שיהיה מקום גדולה הכנסת אורחים, שמכניסים אורחים יותר מהגבלת פני שכינה, הוא מעדיף שיבואו עוד ועוד מאשר מלבנות בית מקדשו ותפארת, זה יותר גזרה חוכמתו יתברך, שמעדיף שגדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה. עכשיו אם יובן גדולה הכנסת אורחים, מה זה הגבלת פני שכינה? יש לנו כמה מצוות שהן בהגבלת פני שכינה, והגבלת פני שכינה בזמן של הגשמים רק ללך לבר ברכת הלבנה. אני עכשיו רוצה לקבל הגבלת פני שכינה, אדם שאומר ברכת הלבנה באותו יום יאמר תיקון לה, לא יגיד לתיקון רחל, זה יום טוב, זה שמחה, בזמן שקיבלנו שקיבל, אז יהיו לברכת הלבנה, שיש הרי סוד גדול מאוד בזה. בסוד רבנו אריזל, כתוב בפרי עץ חיים בשער ראש חודש בפרק ג', בעץ חיים של רבנו אריזל, שבית המקדש נחרב במוצאי שבת, והשכינה הלכה בגולה, לכן יש בזה מעלה גדולה לברך למוצאי שבת, עושים לברכת הלבנה במוצאי שבת, וכל מיני, יש בזה כל מיני מעלות. אבל בכלל עניין הלבנה הוא סוד גדול מאוד. עכשיו, צוות רבי אליעזר הגדול באות קפה, הוא אומר אל תישן לאור הלבנה, ככה הוא כותב, ביום מפני כתב מרי ובלילה לאור הלבנה, כי יש בה סכנה גדולה. יש איזה מקור בכלל מהזוהר למה שאומר בצוות רבי אליעזר, שבו איזה גדול הלבנה יכול להיות, סמך מהם מקבל כוח שלו מן הלבנה ו... יכול להזיק את הילדים הקטנים או תינוקות, אפילו דגים יכולים לגדול, יש להם שליטה במים, בזוהר בראשית בדף למד עמוד א', זה רבי שמעון אומר, שמה שיש להם כוח ללבנה, בזמן שהלבנה יכולים לגדול, וזה סוד של הלבנה, שהמים עולים וכל מה שבזמן הזה של הלבנה. עכשיו הוא מסביר שזה אפשר להבין את מה שהוא אומר. זה סכנה, כי מזוהר פנחס בדף ראש ממחת עמוד ב', רבי שמעון אומר שהלבנה מתי שהיא מתמעטת, אז כוח הסמך מהם וגון לדילה יכול לעלות, יש לו כוח יותר. עכשיו, אומר שמה, כותב החינוך במצוות תף ג' וזה קורבן מוסף, כותב החינוך
אמרו כבר ידוע לנו, על זה כולם יודעים, נערים וזקנים, שאין קורטים אילנות בזמן לאור הלבנה, ואין מפליגים בספינה, כי הוא הזק, ידוע שהוא זמן מסוכן לצא לאור הלבנה, לא יעשו זה, כולם יודעים שהוא מסוכן, אבל אף אחד לא יישב באור הלבנה. עכשיו, בזמן הזה שאור הלבנה, בצוות רבי אליעזר, בעוד קפה, הוא אומר שלא יישן לאור הלבנה. מה זה אומר? שאם יש אור הלבנה ואדם נשאר בחצר, ויש צל בלבנה באותו חצר, יש אור הלבנה, ויש צל, לא יישב בצל הזה, או יישן בו. אבל אם אדם נמצא בתוך ביתו, במקום אחר, אז זה כבר ישות אחר, שם המזיקים להזיק אומר. אבל יכול להיות שאם הוא יישב בצידי הדרכים, אז יכול להיות מלאך מזיק או שד, שיכולים להיות שם בזמן הזה, באותו מקום של הלבנה, ויכולים להזיק אותו. אז לכן הוא אומר, לא יישב במקום הזה, מקום שיש בו לבנה, בין הצל שלה לאור שלה, ובשביל שלא יהיה הזק. והוא באמת יכול להיות לסבור, אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר, כתוב במסכת חולין בדף סמך עמוד ב' בשבועות בדף ת' עמוד א' וביצה דף כ' ג' עמוד ב', הביאו עליי כפרה שמייתתי את הירח. אז הריף, כותב הריף והתוספות ומעיד ערוך שהקודש ברוך הוא לא הביא את הכפרה הזה עליי, זה לא בשבילו, זה בשביל הראש אומר, אומר הראש, זה מפה ימד אדם, אדון, שאם יש לו עבד ששרח, שיהיה חובה עליו להפיס דעתו, בשביל זה אומר, זה הסיבה. עכשיו אתה ראית את הלבנה, הקדוש ברוך הוא אמר, יראה הלבנה, בשביל זה תלמד מן הלבנה. הנה, אני ציירתי, עכשיו אמרתי אליה שהיא לא נהגה כהוגן, עכשיו אני מעטתי אותה, ועכשיו אני מפייס לה, בשביל להפיס דעתה של הלבנה. ככה אדון ילמד מזה, זה דעת הראש, הדעת הריף, התוספות, ככה אומרים. אבל יש זוהר של רבי שמעון, מביא משהו אחר לגמרי. כתוב בזוהר אחרי מות, בדף ע"ט עמוד ב', אומר רבי שמעון, הביאו עליי כפרה, עליי ממש. כך אומר, מה זה עליי ממש? עכשיו למדנו שזה לא עליו. זה לא יכול להיות. מה הכוונה שיהיה עליי ממש? כי הקדוש ברוך הוא אומר עליי ממש, אבל אנחנו יודעים שזה לא עליו. זה שאלה על עם ישראל. המרשה בחידושי הגדות של המרשה בחולין בדף סמך עמוד ב' גם הביא המרשה, זה בשביל שאדם ימעט עצמו בעולם הזה ולא יגביה עצמו, זה משמעות של זה, שימעט עצמו. אז בשביל מה זה הכוונה עליי ממש? אז אפשר אולי להסביר את זה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז אנחנו יודעים שהאור הזה היה גנוז, האור הזה הלך והאיר בכל העולם, אבל המידה של הלבנה הוא קטן ובטל לעומת המידה של השמש. החמה יש בה 15 מיליון 600 מעלות בתוך החמה, הקוטר של הרדיוס שלה זה 696 אלף רדיוס, רק רדיוס שלה, וזה להקיף את זה אי אפשר בכלל להכיל את הגודל, זה פי מיליון 300 אלף כדור הארץ בגודל, ולהכין אפשר לקח כל כדור הארץ במיליון 300 אלף כמה פעמים ולהכניס בתוך נקודת החמה, מגודל החמה. וללבנה הוא בשיעור הרבה קטן לרבע מיץ של כדור הארץ, הוא בכלל לא יכיל הגודל, הוא בכלל לא יהיה לאותו גודל לשיעור. אז שאמר ללמיעוט, אז קודש ברוך הוא אמר למיעוט האור ולמיעוט הגודל, הוא לא רק אמר למיעוט של האור, הוא אמר למיעוט האור ולמיעוט הגודל. ושאמר השם ברוך הוא כפרה, אז אולי עליי, זה לא שהשם ברוך הוא עליי בשביל לכפר, אלא עליי הכוונה על האור שלי, כי זה לא התיישב לי. איך אפשר להגיד מה השם ברוך הוא? זה אומר התוספות, והסבירו פירוש הכי נכון, שזה על עם ישראל הכפרה, ואילו רבי שמעון אומר עליי ממש. אז אפשר להסביר אולי שככה התיישב יותר, כי לא יגיד עליי ממש, אלא שמה שרבי שמעון אומר לנו, זה הכוונה שעל האור שלי, על האור הגנוז, שאתם על ידי הכפרה שלכם תשיגו בחזרה את האור הגנוז. כי רק כשתעשו תשובה ותכינו הכלים, האור הגנוז יחזור. אז הכוונה עליי כפרה בשביל שתשיגו בחזרה האור הגנוז. כי כשלא עושים תשובה, אז האור הגנוז הולך ומסתלק. אבל על ידי תשובה חוזר האור הגנוז. עכשיו, זוהר פנחס בדף רמ"ח עמוד ב', אז אומר, מהי לבנה? אומר זוהר. אומר רבי שמעון, רבי לבנה ליבונה די הלכתה. זה חידוש, רבי שמעון, איך זה מתחבר? כי הלבנה זה ליבונה די הלכתה. זה אמר רבי שמעון אומר, איך, מה הקשר בין לבנה לליבונה די הלכתה? איך הלבנה קשור לליבונה די הלכתה? זה לא מתיישב.
הלבנה לליבון הדיל חדה. הלבנה, המשמעות של הלבנה, זה יהיה הכוונה שעל ידי הלבנה זה ליבון הדיל חדה, שבלבנה משיגים את הכלים בשביל האור, בשביל להשיג את השורש ואת הפנימיות של הלימוד, של ההלכה, של הדבקות, והשם ברוך הוא. ככה זה יותר התיישב. אבל כתוב במסכת סוכה בדף כ"ט עמוד א', שישראל מונים ללבנה, אנחנו מונים ללבנה. ומתי שחז ושלום היא לוקה הלבנה, זה סימן רע לשונאים של ישראל. הלבנה לוקה. כתוב בזוהר שופטים, בדף רשפי א' עמוד ב', משהו אחר מהבבלי. אומר רבי שמעון, בזוהר, זה כל מיני חילוקים שונים, שבין הזוהר לבבלי לירושלים, כל מיני, כמו שהסברנו, זה דבר שונה, זה דבר שונה. אומר רבי שמעון, שאם הלבנה לוקה במקצתה, אם היא לוקה כולה, זה סימן לא טוב, השם יבינו כולם. אם היא לוקה במילואה, אבל אם היא לוקה במקצתה, בחסר, אז זה סימן רע לישמעאלים. אבל הבבלי אומר שאם היא לוקה, אם יש מלכות ללבנה, אז זה כבר לא סימן לא טוב. אז לא צריך בכלל להסביר אם זה אומר כך וזה אומר כך, כי זה סימן לא טוב. אבל לפי רבי שמעון שאומר שאם היא לוקה זה סימן רע. אז זה סימן רע אם זה אם היא לוקה במקצת, אבל אם היא לוקה בכולה, זה כולה, כל הלבנה לוקה, זה מה שהתכוון. לא במקצתה. עכשיו, אולי יש כולם, ככה עכשיו אפשר להחדש את זה בפרפרה, שאולי כל העולם אומרים שלא יהיו כאבי שיניים בזמן הזה של ברכת הלבנה. אז יודעים המקור, רבי לב סרס, אומרים תלמידי הבעל שם טוב, אבל זה לא מופיע הרבה, אין לזה, הרי כל ברכת הלבנה מופיע בתלמוד הירושלמי פרק 9 הלכה ב', זה ידוע, ברכות, לכן מופיע ב... יש כניסה? אני אומר לכם. הוא יופיע בתלמוד ירושלמי פרק 9 הלכה ב', וכן יופיע במסכת סופרים בפרק כ' הלכה א', שיופיע העניין לברכת הלבנה. כולם יודעים הנוסח של הברכה, וכולם מברכים את הנוסח הזה לברכה בזמן הזה, שיברכו לברכת הלבנה. אם יברך לזמן הזה של ברכת הלבנה, בזמן הזה שיברכו, הוא לא יובן בכלל. כי הזמן הזה שמברכים לברכת הלבנה, אז הם צריכים לצאת מבוסם, כמו שאומר בעשרת סופרים פרק כ' הלכה א', שיצאו בגדיו נעים ויצא מבוסם, הוא לא יובן בכלל. אם יש חס ושלום בסימן שלוקה הלבנה, ואם כולם צריכים להיזהר בה בלבנה שלוקה, אז ודאי שכולם יזהרו מזה, ולא יעשו חס ושלום מזה איזה, כי יברכו ביראה, או בתחילו, או ברחימו. אז זה שספר, זה כל מה שכותב הרדב"ז. הרדב"ז בחלק ד' בסימן קוף למד ג', כותב הרדב"ז, הסיבה שלא יברכו, כן גם בשו"ת הרמ"א מפנו, שו"ת הרמ"א בסימן ע"ח, כותב, זה דבר אחד, דבר אחר. הוא כותב למה הרמ"א מפנו, הוא מסביר למה שלא יברכו לברכת הלבנה בליל שבת, כי אז מבוסם נעיה וכולו. למה לברך בליל שבת את ברכת הלבנה, שכולו מבוסם ונעיה? אז הוא אומר שלא יהיה תחומין למעלה מעשרה, במסרת הרובים בדף מ"ג עמוד ב', שתחומין למעלה מעשרה, אם יצא כנגד הלבנה, זה כנראה יוצא של תחומין, אז, וגם אין מערבין שמחה בשמחה, נביא. אבל ברדב"ז הזו, וחלק ד' בסימן קל"ג, מביא הרדב"ז בכלל סברה אחר, הוא לא יובן בכלל הסברה של מה שאומר. הוא אומר שבגלל שבערב שבת קודש נעשה ייחוד עם המלך הקדוש בליל שבת בסעודה, לא יועיל לכוונה זה שיעשו למוצאי שבת, כי הרי זה שכינה ולמדרגה זה המלך. אז הקידוש והשבת זה הגיעו של המלך, אז לא יערבו שמחה בשמחה, כי זה מדרגה גדולה יותר. אז בשביל זה לא יעשו לברכת הלבנה בליל שבת.
אז הוא יושב גם עוד יותר לבאר את זה. וכמה שמסביר בזבחי קו סימן שין ממלף, לגבי שיוכל להכיר באור של לבנה בן סלע לפונדיון, שצריך להבין לאור הלבנה, שיהיה האור שלה, אם יש דק וקלוש, אז אחרי זה אומר במועד ובסימן קוף פי דלת, אומר שלא יכול לברך כנגד דק, כי זה קלוש, המקובלים לא מברכים, אם יש דבר שיהיה יחצוץ מהלבנה, אפילו כדבר דק וקלוש, לא יוכלו לברך. המגע עבורם בסימן תו גבר, ושאם זה ממש חלוש ולא נראה ויכולים להעיר, אפשר לברך, בשעת הדחק עדיף תמיד לברך, כמו שהרמב״ם והמאירי והסמ"ג אמרו שאם הגיע הזמן של הלבנה וחידושה, זה מעלה גדולה למעלה מן הכל והכל, אז יבחרו ברכת הלבנה. זה הזמן של לברך ברכת הלבנה, וזה לברך דווקא שיעברו שבעה ימים מלאים, זה מדרגה על פי הסוד הכי גבוה שיש. אז מסביר בתרומת הדשן בסימן למדי, זה צריך יעבור לשבת עם 10 ימים למוצאי שבת, אז, אז עשו ברכת הלבנה שבגדיו נעים, ואז הוא יעשה כנגד שיעבור שבת למוצאי שבת, ואז יוכל לברך לברכת הלבנה, כי אז המדרגה של זה גדול יותר. אז שער הכנסת אומר שגם צריך, שם הוא כותב גם, אם זה ביום חול, אז יברך גם בבגדים נעים, התרומת הדשן. שער הכנסת הגדולה דחה אותו, אומר שלא צריך לברך גם באמצע עם בגדים מבוסמים ולצא. מה שהסופרים כתוב, יצא מבוסם לשוק, יצא מבוסם לקווה ברכת הלבנה, אז הוא לא יכול להתיישב בכלל עם שני דברים. אבל מה שהסברתי על... ככה זה יותר יסתדר, אם עבר ברכת הלבנה, אז יהיו בגדיו נעים, הכל. כי זה יהיה לכבוד השם ברוך הוא, לכבוד השכינה, כי כל המשמעות של ברכת הלבנה בסנהדרין בדף מ"ד, בדף מ"ב, יש שם נוסח גם ברכה, גם כמו בירושלים פרק 9 הלכה, וגם ברמב״ם בפרק 10 בהלכת ט"ז, כמו שהביא הרמב״ם לברכת הלבנה, יש מחלוקת עם גם בסימן קו"ף סעיף ד' במשנה ברורה שנשים לא תברכנה, דת המגן אברהם והיא תשלה, שאמרו שהם יעטו את הלבנה, אז חוכמת שלמה רב שלמה קלוגר הוא חולק, אומר מה זה יכול להיות, אז הגאון רב משה פיינשטיין תרץ, ראש המשפט וחלק ב' בסימן מ"ז, גם יכול להיות הדבר הזה, שברכת שהחיינו, שזה אומר שזה החוכמת שלא מביא שזה כמו ברכת שהחיינו של פרי, שהפרי עכשיו הגיע לחידושו, כמו הלבנה, שגורמת להתפעלות הבורא ברוך הוא. אז התפעלות הבורא, אז על זה מברכים, לא עושים ברכה על משהו אחר. אז בשביל זה, האדם שהוא סומה, בשביל זה מחלוקת אם יברך או לא יברך. מחלוקת בין, יש את רבי יעקב קפטר, שהוא גם פסק שלא יברך, לכן הביא היעבץ שלא יברך משום ספק ברכות, לכן הביא גם רבנו הרדבז, גם פשוט הרדבז שכתב חלק ד' בסימן שימים א', שלא יברך לזמן, אם יש לאדם שהוא סומה שלא יברך. וכנגד זה המרשל, כמו שהביא אותו המגן אברהם בסימן תו כפה, במרשל, בשוט המרשל בסימן ע"ז, הביא שכן צריך לעשות ברכה, וכן צריך לברך גם אדם שהוא סומה, וכך פסק גם המשנה ברורה, צריך לברך, אם יש איזה, אם יכולים לברך אדם שהוא סומה, יכול לברך, כי העניין של החידוש של הלבנה זה ההתפעלות שלה, שכל הנבראים מבינים שהלבנה היא והלכו גויים לאורך, הנביא ישעיה, אומר לנו נביא ישעיה בפרק סמר בפסוק, פסוק ג' והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זרחך, כי הלבנה היא תפארת ישראל, היא עם ישראל. המשמעות של הלבנה היא להמליך קודש הבריחו, שכולם רואים למיעוטה וכולם רואים לדלותה, שהיא יושבת בצניעות ודלה, וכולם מברכים לה ועושים הברכה. זה מסובב של הרב סעדיה גאון והרמב״ם, שהשמיטו את זה כנגדיך, מהאנוגיה, מה שאומרים סימן התווה, שאומרים סימן התווה, זה כותב רבנו, האדם, רבנו ירוחם בספר, הספר אדם וחווה בנתיב, אדם וחווה בנתיב י' ד', כותב את זה, חלק א', בדף סמר ד', בטור ד', דף סמר א', טור ד', דף סמר ג', כל הדף הוא דן בזה, בטור עמודה רביעית, מסביר שאומרים סימן הטוב, סימן טוב תהילה עם כל ישראל, סימן טוב, כי ברכת הלבנה היא קשורה כנגד כל עם ישראל, כל הכלים של עם ישראל, כל השפעות של עם ישראל, זה תלוי בברכת הלבנה, לכן בזמן הזה של הגשמים, שהזננים דמחסין עלינים ולא יכולים לראות ללבנה, אז מתי שלא יכולים לראות הלבנה אי אפשר לברך, לכן צריכים שיהיה האור הלבנה מאיר ולא יהיה שום
דבר שהוא יחצוץ כנגד הלבנה ולהזיך מרבנו אריזל מקובלים כמו שהסברנו בפריצים שראש חודש פרק ג' ודווקא במוצאי שבת, אחרי שבת, אחרי דווקא שהיה גילוי של האור הגנוז ועכשיו האור הגנוז נעשה בהדר ולא ידעו כולם עכשיו איפה האור הגנוז שנעשה סילוק בגלל השבת קודש שהיה באור הגנוז בשבת אז בגלל שהיה עצה האור הגנוז בשבת הוא אומר שנחרב בית המקדש למוצאי שבת והלכה שכינתה בגלות אז הזמן הזה לברך על ברכת הלבנה ואז שמברכים לברכת הלבנה יוצאים הכל, יוצאים כולם שמחים לפני שהם ברכו אומרים כנגדיך ויכולים לגלל אז זה הרי חידוש למה צריכים להגיד את לא יהיו לנו כאבי שיניים מה הסיבה? מה הקשר בין כאבי שיניים? אז עכשיו אפשר להגיד שכתוב במסכת שבת בדף קופנון ב' עמוד ב' שהגמרא אומרת דוח וככה ותשכח בנגרה אם אדם יאכל מאכל בשיניו יאכל טוב יהיה לו כוח להילך ברגליו לדוח וככה ותשכח בנגרה אז הסברנו שעם ישראל בסוכה בדף כ"ט עמוד א' שעם ישראל מונין למהלך מה שעושים ללבנה ולכן כל ההבדל בין אומות העולם לעם ישראל אנחנו כנגד הלבנה אנחנו הולכים עם הפסיעות יוצאים לקדש אותה, כדרך יוצא לפני המלך, לא מברכים אותה במקום סגור, כאדם שהולך להגביל פני רבו, כאדם שיוצא לפני המלך, אז הוא צריך לצא החוצה, מברכים אותה שיאותו לרע, יוכל להכיר בן צלע לפונדיון, אז יוצאים עם הרגליים לבחוץ, אז אי אפשר להגיד על דרך צחות, אז אולי דוח בככה ותשכח בנגרה, אז דוח בנגרה ותשכח בככה, אז אולי זה הסיבה שצריך להגיד שלא יהיה לנו כאבי שיניים, אולי זה על דרך טוב, אולי זה ככה, כי לא הייתי יושב משהו אחר, מה הקשר בין שיניים? אלא אז דוח בככה ותשכח בנגרה, אז כשאתם תלכו ותצאו החוצה לבחוץ, ותעשו ברכת הלבנה ותזכרו זמן שברכת הלבנה היא כנגד עם ישראל, שאנו צריכים להיות אור לכל העולם, האור של נשמות ישראל שכל יהודי אין פירוש על יהודי, אין פירוש על מדרגה של כל אחד, מדרגה של כל אחד היא לאין שיעור, ושיודעים שמדרגה של כל אחד היא לאין שיעור אז מקבלים את האור הגנוז בתוך כל המידות כולם שזה האור, ולכן הלבנה הזמן שלה שהיא מתחילה להתחדש שצריכים לעבור על בזמן הזה שיורד גשמים ולא יורדים והשפע הולך ולא יורד גשם, כמו שהסברנו שהאדמה לא תיתן את יבולה, אז בזמן הזה לוקחים את הגשמים, לוקחים מבקשים מהשם שיוריד שפע, בשביל שהאור יוכל לעבור למידה, ולכן מברכים, אז עושים ברכת הלבנה, ועושים הכל בשביל שהשפע לא ילך חז ושלום לחיצונים. לכן צריך להיזהר בה מאוד מאוד, כמו שכותב מגן אברהם בסימן תרכ"ו, שהוא סגולה להצלחה את אותו חודש, שיהיה הצלחה. ויהיה הצלחה ובטוח שבוודאי שכל מי שיהיה יקפיד לבאר ברכת הלבנה אז יהיה לו הצלחה ולא לא יבוש והכל עכשיו כנגד הלבנה הסברנו שהכלי האור הגדול היה בבריאת העולם ואחרי זה הקדוש ברוך הוא יגנז והביא את האור הגנוז והתגלגל לאור הגנוז דרך הטבע של נוח על די הוריש נעוף החול שצריך ללך ולפרוח והוא חי כחול הרבה עד היום וכו' ובכל אז האור הזה הולך ונשפע ועובר ממקום למקום עד שנגנז ונגנז ונגנז על ידי קיום המצוות במידה ושיעור שבתוך המידה והשיעורים יהיה כוונה של האור הגנוז בתוך המידה והשיעור שמרחו אז יש את המידה ואת השיעור בתוך המידה והשיעור גנוז האור הגנוז בתוך המידה והשיעור עכשיו הסברתי שיעקב אבינו כמו שיודעים כבר רבנו יעקב חולי במעם לועז ועוד הרבה שהסבירו על הכר בכל המדרשים יש לנו הרמז הגדול הזה על יעקב יוצריך עושיך קוניך בוריך זה יעקב כנגד שעושים כנגד יעקב שהוא כנגד הלבנה כנגד שופרי די אדם קדמה בתיקוני זוהר בתיקון נוני הקשר בין האדם הראשון ליוסף הצדיק כל הקשר ביניהם כל ההשתלשלות בין יוסף ליעקב שם אחד לתיקון חטא אדם הראשון הכל עכשיו המשמעות של לבאר ברכת הלבנה היא כמו שהסברנו שרבי שמעון אמר בזוהר פנחס בדף רשמו חטא עמוד ב' זה ליבון הדעיל חטא הליבון הדעיל חטא מקבלים על ידי שהם משיגים את השורש של ההלכה כשמשיגים שורש ההלכה אז שם למעשה נשפע האור הגנוז
אז כשעם ישראל יוצאים לבקש על הגשמים, נשפע האור הגנוז. כשלומדים את ההלכה, נשפע האור הגנוז. כשמברכים ברכת הלבנה, נשפע האור הגנוז. על ידי לבנה, על ידי גשמים, ועל ידי הגשמים, גשמים, לבנה והלכה. שבהם תמון האור הגנוז, כמו שהסברנו, האור ללא כלי זה על ידי התלמוד, ושנפסקה הלכה, עשו כשמת את העלי בדלחת, זה נעשה, הגיע המשכה של, של הגילוי של האור. ושנגיע, שעשו בברכת הלבנה, ויוצאים כולם ומברכים בשמחה ובחיות, ומתאחדים כל ישראל, ונעשים באחדות, ומברכים לשם ברוך הוא, עד נשפע השפע וכל השפע וכו'. ואז בזמן הזה שעם ישראל נזהר מלשמור על פיו, שלא לדבר חס ושלום לשון הרע, ולא לדבר דברי איסור, וצריך לכבד לכל יהודי, כותב רבינו החפץ חיים, בשיחות לשון הרע בכלל ח' בדין ד', הוא כותב שטעות גדול בימינו לחשוב שתלמיד חכם זה רק גדול שהיה פעם. תלמיד חכם הוא לפי הדור. לפי הדור דנים תלמיד חכם. אם אדם רק ככה ושנה הלכות, כמו שאומר ירושלמי, שם רכיב זקיה ורבי יוסי בסרט מלכתם פרק ג' הלכה שביעית, אומר רבי, התלמוד ירושלמי זה רק כמו שמסביר בפני משה, קורבן הידע, שרק שנה הלכות זו תלמיד חכם, ספיק. לא צריך לידע עוד תורה, חזקיה אומר, עוד שנה ועוד תורה. לא, רבי יוסי אומר גם רק הלכות, לא עוד תורה, ספיק. אז להיזהר לשמור חד ושלום הפה, כי הפה הוא האור הגנוז שנשפע כנגד כל ההשפעות כולה. הדרך לקבל, לכן חטא אדם הראשון היה רק באכילה. כל העניין של חטא אדם הראשון זה עניין של האכילה, שהמחלוקת מדת עינה והנביאים, זה רק העניין של האכילה. זה הפה שמקבלים החיות. וההסתלקות של הנשמה שנעשה דרך האף זה כנגד מה שמשים עריכות הפיים, שעכשיו זה זעירנפין, לעתיד לבוא יהיה עריכנפין, ומלכות עולה לכתר זה זעירנפין, נעשה גאולה ואחדות בין כל עם ישראל, ויהיה לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יגלה עריכנפין, מידע שעריכות הפיים שיתגלה לעתיד לבוא, זה יהיה בגילוי לעתיד, שזה שיהיה רחמה, יהיה רחמה שבעתיים, כי הוא שבעתיים. שאור הלבנה יהיה כפול ומכופל כנגד שעם ישראל יאהבו אחד לשני. כי כל מה שרואים את הלבנה ככה הוא בגלל שביזו ליוסף. יוסף הצדיק, יעקב, הנה הוא כנגד הלבנה. והפחד הנורא שפחדו האחים, תראו הסוד הזה נורא. כתוב, אז הוא, בפרשת, הרגש, בראשית, כתוב בפרק למד זין, בפסוק ת' אמר יוסף הצדיק והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, כך אמר יוסף, והוא שיגעון גדול, איך אמר דבר כזה יוסף הצדיק, ויודעים שלא לא יהיה חס ושלום גדלות כזה אצל אבות הקדושים והשבטים, ולא היה לשונות כזה להבין מה אומר יוסף, וגם אם היה כדרך חלום וגם אם היה דבר, איך השתמש בלשון גדלות, והוא בפרט שהוא לא קיבל כיבוד אב ואם, וידוע לנו שהוא משתמש בשמש וירח כנגד אבי ואמו. ואומר יוסף הצדיק, השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, הכוונה ש מי שנראה כנגד האור הכנוז זה החמה והלבנה, כמו שהסברנו שהלבנה היא כנגד ליבון הדהילכתא שרבי שמעון אומר, וההלכה היא כנגד האור הגנוז וכנגד הגשמים שנשפעים. אמר יוסף שהאור הגנוז נמצא אצלי, ככה אמר להם, אמר הנה השמש ואחד הכוכבים משתחווים לי. אז אומרים האחים, תגיד אתה שיגעון, איך אתה אומר שאתה רוצה שהשמש והירח יקבלו ממך, כי האור שלהם בטל לעומת האור שלך, שהאור שלך, איך אתה יכול להגיד הדבר הזה? זה דבר שהוא לא יעלה על הדעת, איך אתה אומר את זה? ולכן כתוב בפרשת ויגש, אחרי זה, בפרק ממי, בפסוק ג' בפסוק ד', בפסוק ג' וד', שכתוב, שאמר להם, אני יוסף אחיכם, העוד אבי חי, אומר להם יוסף, איך, מה יהיה העניין הזה של יעקב אבינו שהוא יגיד שהוא חי?
אלא רימז להם יוסף, הוא אמר להם, אתם טעיתם בי שחשבתם שאין לי את הכלים לאור, חשבתם שאני, אין לי את הכלים לאור, אז לכן חלקו עליו האחים, לכן הם זרקו אותו לבור, זרקו אותו לבור שאין בו כלים, כי הרי יש בבבא קמא בדף למד עמוד א', כתוב, השופך בור ברשות הרבים, השופך בור ברשות הרבים בימות החמה, והזיק בהם, חייב, והזיק בהם בימות הגשמים, אם זה בימות הגשמים, ותרתי למה לי, אומרת הגמרא, ותרתי למה לי, למה יהיה ותרתי למה לי, אלא אם הזיק בימות החמה, הוא פטור, ואם הזיק בימות הגשמים, הוא חייב, לא, זה גם הפוך, אז זה לא מסתדר, אם הזיק בימות החמה, הוא חייב, אם הזיק בימות הגשמים, הוא גם חייב, אז מה ותרתי למה לי, אלא שמותר לשפוך מים ברשות הרבים, בזמן הזה של הגשמים שיורדים, שמתי שיורדים הגשמים, החידוש הוא שבימות החמה אי אפשר להוציא מים ברשות הרבים, זה בימות החמה, אסור, אם הזיק בהם, חיה. בימות הגשמים, אם הוא הוציא מים, מותר לו להוציא מים, זה החידוש של הגמרא, שמותר להוציא מים ברשות הרבים, בימות הגשמים מותר, אבל החידוש הוא שבהם אם הזיק, גם חיה, כמו בימות החמה, זה החידוש של הגמרא. שתבוא ותגיד שיהיה מותר לך לזה, אם הוצאת את האור חוץ לכלי, שזה בימות הגשמים שיורד שפע, והזיק בהם חייב, זאת אומרת שהשפע ירד ונעשה היזק בחיצונים, נעשה חייב, לכן הגמרא אומרת שאם הזיק בהם חייב, מה שאין כן בימות החמה, זה לא זמן הגשמים, אבל גם חייב, ובימות הגשמים, אם היית סובר שאולי פטור, כי מותר לך להוציא מים, החידוש הוא שגם זה אסור, כי בימות הגשמים אסור לי לעשות זאת. זה החידוש. אז עכשיו, בזמן הזה שיורד שפע, אם חז ושלום חשבו האחים על יוסף, שהוא זורק מים ברשות הרבים בימות החמה, כי אין גשם, יש בצורת, לא יורד שפע. אין שפע, יורדים לשבור אוכל, יש צער, ימות החמה, איך אתה אומר שאתה יש בך מים? איך אתה אומר? לכן אמרו, בבור ריק מים אין בו, מה זה סוד של המים? כי המים האלו זה היו מים שזנובים מחוכמה עליונה, דרך המלכות, דרך כל הספירות קדושות, כל המקום הכי גבוה, זה התורה של יוסף, זה השמירת הברית שלו והקדושה שלו, אז אמרו לו, איך אתה יכול לסבור בכלל, שאתה במדרגה כזאת שאתה זורק מים בימות החמה ואתה אומר שאתה פטור, זה אסור, אני זורק מים ברשות הרבים בימות החמה, חייב גם בימות החמה וגם בימות הגשמים, אז מה החידוש שלך יוסף? אז אומר להם השמש והירח, מחד כולכם צריכים, מה, לא יובן הדבר הזה, אבל עכשיו יובן הדבר שאמר להם יוסף הצדיק, זה לא היה האור שלי, אמר זה היה האור שלכם, לכן שנגלה יוסף לאחיו, אז אמר להם, אני יוסף אחיכם. אמר להם, אני יוסף אחיכם, עוד אבי חי. ואחרי זה אמר, אני יוסף בפסוק ג', אחרי זה בפסוק ד', אמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. ולמה הוא הדגיש להם את מכירת מצרים, ולמה הוא הדגיש להם את אביו, את יעקב? כי הוא אומר להם, כל מה שמכרתם אותי, וכל מה שחשבתם אותי, שאני אחר ממכם, זה היה החטא של של המכירת יוסף, זה היה החטא של החורבן בית המקדש, שהיו צריכים עשרת הרוגי מלכות להתגלגל ולירד במיטות משונות בשביל לקלקל בגופים, לקלקל בגופים זה בשביל להסביר שהגוף הוא אחד, הבשר הוא אחד וכולם אחד, כי כשחושבים שזה לא אחד אז זה נעשה היזק, נעשה מחלוקת, כשחושבים שלא אחד, וההבדל בין יוסף, בשביל זה יהושע, שיהושע בא מאפרים, אפרים בן יוסף, יהושע כתוב בבבא בתרא בדף עיני עמוד א', פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, ומפני מה, איך יצא שיוסף, פני יהושע כפני חמה, וכי אין בהם תחרות, אמרו הזקינים אין בהם תחרות, כי התחרות בהתחלה הראשונה שהייתה, הייתה בין הלבנה לבין החמה, שמלך ימעתי עצמך, שכל העולם בתחרות וזה רוצה להיות יותר מזה וזה רוצה יותר, אבל לא יודעים שיש אור אחד, אין מה להתחרות, כי האור הזה כל אחד נמצא באור הגנוז, כל עם ישראל, וצריך לכבד לחכמים ולגדולי הדור, לתמידי חכמים, מחילה שאני מדבר בפני כולם קדושים ותוארים, נורא נוראות עבדכם,
עבדיכם רק בשביל ככה שאמרו לי, לא, לא, לא ראוי לדבר בכלל, אני לא ראוי לדבר. אני אעשה רק לעשות, לעשות רצונכם חפצי, שזכה לוואי, לוואי להיות עבד נאמן, ולוואי להיות משרת משהו, כלום, שום דבר. עם כל זה, רק שמשתדל ללמוד לראות בתורה את הנפלאות שלה. אז זה מה שהיה יוסף שאמר להם, לכן ישוע הוא מיוסף, ישוע הוא מיוסף. ומשה רבנו הוא כנגד החמה. ובגלל שמשה רבנו הוא החמה וישוע הלבנה, משה הוציא את עם ישראל במצרים, ישוע הכניס אותם לארץ ישראל. זאת אומרת, בגלל שלא היה ביניהם תחרות, יכלו לעשות גמר מעשה בפועל. הרי יש חילוק בין מעשה לבדיבור למעשה במחשבה. הרי המחשבה כתוב בזוהר חדש, בזוהר כתיסה, בדף נוני עמוד א', שיש במחשבה את כל הרשימו שהיא מצטערת, בזוהר חדש שיר השירים בדף פרחת עמוד א', בשביל אומר שהיא מצטערת בפרצוף של האדם. מחשבה שלא אפשר לראות אותה דרך, יש גילוי בפנים על המחשבה של האדם. על די המחשבה נעשה גילוי בפנים, נעשה גילוי במחשבה שלו. עכשיו, המחשבה היא כנגד היוצא בדיבור, והדיבור מתגלגל למעשה. יש חילוק בין דיבור למעשה. הסביר, תזכיר לי עומד רגע את הדיבור, דיבור למעשה. עכשיו, זה חשוב מאוד. יוסף עלה לגדולה על ידי הנבואה, על ידי חלום, שכתוב במדבר בפרק י"ב בפסוק ו', כתוב ובחלום אדבר בו. זאת אומרת, החלום הוא כנגד הדיבור, כי החלום הוא דיבור. וכתוב בברכות בדף נ"ז עמוד ב', שחלום הוא אחד מ-60 בנבואה. זאת אומרת, שיוסף הצדיק עלה לגדולה על ידי חלום, והחלום הוא כנגד נבואה, ונבואה זה כנגד הדיבור, ודיבור הוא כלי. זאת אומרת שיוסף הצדיק עלה לגדולה על ידי שהוא השיג נבואה, על ידי חלום, והחלום העלה אותו לגדולה. זאת אומרת, כי על ידי שהוא פתר את החלום של שר המשקיעים, שר האופים, פרעה היה התרגשות, והוא לקח אותו, זה היה שליט. החלום הביא את יוסף לגדולה. החלום הביא את יוסף לגדולה. אבל החלום הביא את יוסף לבור, כי בגלל שאמר להם הנה השמש והירח, אז הפילו אותו לבור, אבל גם כנגד זה החלום הוציא אותו לגדולה. אז שהסביר להם יוסף ואמר להם, אתם סברתם שהחלום שלי זה המחשבות שלי, זה האור שהיה נמצא אצלי, הוא זה שאני לא קשור אליכם, שהוא הפיל אותי. אבל אתם לא חשבתם נכון, כי אמר להם מעוד אבי חי, כי האבא, כי זה ברק הרד האבוע, הבן הוא רגל של אביו, כי אני באתי מהמוח של יעקב. אז אמר להם מעוד אבי חי, הכוונה יש חיות למוחין שלי, לאבא שלי יש חיות, אבא שלי חי, יש תקומה למוחין. מה זה הכוונה? למה הוא שאל אותם מה עם אבי חי? כי אם אבא שלי חי, אז הוא יבוא להשתחוות לי, אז החלום שלי כן יתקיים, וזה זה הדבר הראשון שעניין אותו. נכון? ומה אמר להם יוסף? עוד אבי חי. מה, זה יעניין אותך? אחרי שאתה אומר, אני אסף אחריכם, תגיד להם, משהו, למה אומר עוד אבי חי? כי מה שהיה במחשבתו, זה איך יתקיים החלום, שזה בחלום הדבר בו, שאם יהיה גלגול, שעל ידי המחשבה יהיה דיבור, ועל ידי הדיבור יהיה מעשה. כי יש שלושה מדרגות, מחשבה כנגד שם יהיה, הכל זה הוויה, והדנות זה הדיבור. ומתייחדים שלושת השמות הקדושים. זה ייחוד ברכה קדושה, זה מעבר יבוק. זה ייחוד כל השלושת השמות הקדושים. עכשיו, הרי ידוע לנו שיש מחלוקת בין דיבור לבין מעשה. שאם בן אדם מדבר, שולח מעשה, כתוב בגיטין, בדף המחווה, משפיע מה שכתב, מה שפסק באבן עזר השולחן ערוך, בסימן קופחף סעיף דלת, בפסק השולחן ערוך, לאדם ששלח גט. אם הוא שלח גט במעשה להביא גט, אז זה קשר, כי מעשה בפועל זה שליחה של גט. שם עליכם. לא, לא, לא לראותכם. אם הוא שלח גט למעשה, אז השליחה של הגט למעשה בפועל זה כי יהיה קשר, כי זה בשליחה למעשה. אבל אם הוא נעשה שליח
לדיבור, אז אין לשליח לא יעשה לדיבור, כי שליח לא יכול להיות בדיבור. אדם לא יכול להגיד לשליח שילך ויחתום בפני שני עדים. יכול להגיד לו לשליח למעשה להביא גט, אבל לא שליח לחתום בפני העדים. זאת אומרת, השליח לא יעשה. ככה פסק השולחן ערוך באברהם, באבן עזר, סימן קכ סעיף ד', זה כתוב בגיטין בדף ס"ו. וזה יתחבר לזה, כי הדיבור לא יחול עליו כמו שיהיה במעשה. כי מעשה יש לו קיום, הדיבור הוא בפחות ממנו, ופחות ממנו המחשבה. עכשיו אצל יוסף היה מחשבה, היה מחשבה לבד, אז הוא לא דיבר כלום. ושבאו האחים היה דיבור, אז הוא אמר להם עוד אבי חי, ואחרי הדיבור היה מעשה. בפועל היה ייחוד בין יעקב ליוסף. אז היה מחשבה, דיבור ומעשה. אקי השם היה והיה ועדות. ואז התייחדו שלושת השמות הקדושים, היה ייחוד ברכה קדושה, ונעשה השפעה שבאה כל עם ישראל. לכן אומר, שביום ישראל ירם כן אפוזה תעשו קרו מזמרתה בכלכם, ורדו לאיש מנחה. אמר להם, קחו בכלים שלכם את האור הזה בשביל שתורידו לאיש, שתביאו לו, כי הוא סבר שהוא למטה. אמר, אולי האור של יוסף, אולי מי יודע אם יש אור. אבל הוא אמר, והוא ניבא והסביר ליוסף שהוא צריך, הורידו לאיש מנחה מהצורי ומהדבש, נחות ולות בתנים משקדים. אמר, והורידו בכלכם, כי האור צריך לרד בכלי. כי מתי שהאור לא יהיה בכלי, אז הוא לא יוכל לכנוס לתוך אותו מקום. אז בשביל זה, האחים שמוציאו דיבה על יוסף, ומוציאו אליו דיבה, ויוסף היה בצער, ודיברו עליו לישנה בישה, וגם בדיבור על האור הגנוז של יוסף שהיה בדיבור הזה, אז למעשה על ידי זה נעשה חילוק והפרד בין האור לבין האחים, ונעשה גלות ונעשה קלקול, וזה יהיה ההפך מזה. אז זה מה שאומר, כותב רבי יוחנן בפרשת כי תצא, דברים רבה בפרשה ו', אומר, תשב באחיך תדבר, בבין אמך תיתן דופי. זה כתוב בתהילים פרק נ' פסוק כ'. אז אומר, מה זה תשב באחיך תדבר, בבין אמך תיתן דופי? מה הכוונה? אז אומר, אם הרגלת לדבר בבין אחיך שלא בבין אמך, ודאי שגם בבין אמך, אם דאחיך תדבר, בבין אמך תיתן דופי. בסוף בבין אמך אתה תדבר. מפה שלמדו, לא לדבר לשון הרע על גוי. לא לדבר לשון הרע אפילו על גוי, אם הוא שבר שם אבסולוב לנוח, בשאילתות של רב חי גאון, יש ניצים וולוז'ים בשאילתה קף ח' ויהיה ניצים וולוז'ים בשאילתה קף ח' מביא בבא קמא בדף קוף י' ג' עמוד ב' ובבא מציע בדף נון ת' עמוד ב' מביא בעניין של איסור לדבר, הרי בעיקר פרק ת' ז' פסוק י' ז' כתוב לו תלך אכיל בעמך, ועמך זה מי שמעמך, לא בעמך, והוא גוי, מה יש בו? כותב רבנו חיים ויטל, שער הקדושה, חלק א' ושערי, הוא כותב שיש מעלה אפילו שיואב גויים, שיואב גויים, והם לא לאהוב אח שלהם, אחיכם ובשרכם לא תאהבו אותו, ותזרקו אותו לבור ותגרמו צער, לא יאובן. וזה מה שאומר, לאהוב אפילו שיואב, מה הכוונה לאהוב גוי? לא שיואב גוי, אלא שיואב לבריאה, שיואב עם הלב שלו, שיואב עם הלב שלו את הבריאה שהשם ברוך הוא ברא. כמה אכזריות יש בשנאת חינם, כמה אכזריות יש כל הצרות והבעיות שלא מרגישים אחד. זה שורש כל הגלות, שלא אוהבים אחד את השני. שכך התחיל מהתחרות הראשונה שהיה בין החמה ללבנה, ומי שתיקן אותה זה משה ויהושע. ולכן רק משה ויהושע עשו גם דיבור וגם מעשה וגם מחשבה בפועל. שמשה הוציא את עם ישראל, יהושע הכניס אותם לארץ ישראל, משה הוציאה מארץ מצרים, יהושע מכניסם לארץ ישראל, וקודש בריחו זה היה כנגד המחשבה. לכן השם נגלה למשה בסנה, ואמר לו, היה אשר היה, זה כנגד המחשבה. אמר לו, היה, אני המחשבה. משה, אהרון, הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים. הוא יהיה לך לפה, זה כנגד הדיבור. כי הדיבור היה כנגד אהרון, שהוא יהיה לך לפה. לכן אמר לו, אהרון, הוא יהיה לך לפה, ואתה תהיה לו לאלוהים. הכוונה, אתה תביא לידי המעשה בפועל. ואז מחשבה, דיבור ומעשה היה שיצאו ממצרים. עכשיו שיצאו ממצרים, צריך שיהיה מעשה. מי מעשה יכניס לארץ ישראל? יהושע.
יכניס אותם. הוא המעשה. הדיבור להכניסם לארץ ישראל היה משה רבנו. והמחשבה שצריכים לקבל לארץ ישראל היה קודשא בריך הוא. שיכניסם לארץ ישראל. עכשיו ההבדל בין חוץ, בין ארץ ישראל לבין מצרים, זה שבמצרים אי אפשר להתפלל. שהכל מלא עבודה זרה, אז מה הפגם בעבודה זרה? שבארץ מצרים לא מתגלים חכמי השם יתברך. הרחמים של השם ברוך הוא לא מתגלים, לא יורדים עד למטה. ובארץ ישראל רחמי השם מגיעים עד למטה, שזה סוד המטר של ארץ ישראל. כמו שהסברנו שהרדב"ז פסק בחלק בית אלפים נוני, שכן צריכים לבקש בכל ארץ ישראל גשמים. כולם מבקשים גשמים כדת הפרי חדש. כולם מבקשים גשם. למה הרחמים יורדים מן השמיים מלמעלה עד למטה נשפע. אז כותב רבי שמעון בזוהר חדש, כתוב בזוהר חדש בדף צדיק דלת עמוד א', אומר רבי שמעון שאפילו יתוש מתגלים עליו רחמי השם ברוך הוא לאין שיעור, על יתוש. על יתוש יש רחמי השם ברוך הוא לאין שיעור, על יתוש שאדם יבין בדעתו. אז רחמי השם מתגלים לאין שיעור על יתוש. אז אם אתה אפשר לקבל רחמי השם בארץ ישראל, כי בארץ ישראל מתייחדים גם מחשבה, גם דיבור וגם מעשה. בארץ מצרים היה מחשבה, לא היה דיבור ומעשה, כי השם ברוך הוא נגלה למשה, אמר לו אהיה. אז זה מחשבה, יש לי רצון לגאול אותם. אבל בא אהרון, הוא היה הדיבור. ושהגיע משה רבנו איתו ביחד, הם עשו מחשבה, דיבור, מעשה והוציאו אותם. אבל האחדות, שלא היה תחרות בין משה לבין יהושע, שהם היו, הם תקנו את התחרות שהיה בין החמה ללבנה. שהיה את החמה ואת הלבנה, שהיה ביניהם תחרות, ושהלכי במעטי עצמך. אז זה מה שדרשו בבא בתרא בדף עין עמוד א', שזה פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. עכשיו, הפגם שהיה עם יוסף האחים, זה שלא היה את האהבה ביניהם. לא היה את האהבה, ועל ידי זה, כמו שפוסק הרמב״ם שצריך לאהוב כל אחד, ויכול להיות פרק ו' הלכה ג', לכן הביא החינוך במצווה רשמם ג', גם הביא זה שצריך לאהוב כל אחד, כולם, שמצוות אהבת ישראל, כושב מצווה גדולה, לאהוב כל יהודי, להרגיש כל אחד, לאהוב כל אחד. עכשיו, הביא שרבנו יונתן אייבשיץ, התיקון הכי גדול לאדם שדיבר לשון הרע, זה שילך ויעשה חסד עם עם ישראל. אדם שדיבר לאיש נביא שעל עם ישראל, שיעשה איתם חסד, הרבה. זה תיקון הכי גדול הבא לשון הרע. אם הוא רוצה לתקן, שידבר, יעשה הרבה טובות בפועל. כנגד שהוא דיבר עליהם בדיבור לא טוב, הוא צריך לרד מהר מדרגה מתחת למעשה לתקן. לכן יש מחשבה, דיבור ומעשה. פגמת בדיבור, תתקן מהר במחשבה. פגמת במעשה, תתקן בדיבור. פגמת בדיבור, תתקן במעשה. פגמת מחשבה, תתקן בדיבור. זה כנגד זה, אחד בשני, הבאטליה. אז שהיה, זה חידוש של רבנו נתן אייבשיץ, הוא כתוב שבחושן משפט בסימן צדיק ז', כותב שכשהוא בהקדמה ברואים יתומים, יש קושייה הרי, שכתוב שאם כסף תלווה תמיד, את העני עמך, מה זה אומר אם כסף תלווה, שכל אם, רש"י אומר כל אם שבתורה, חוץ מאם הזה שזה חיוב, יש בו חיוב, כמו שבאים משורה לחית את רבי ישמעאל, שזה חיוב להלוות. אז בקשה רבי נתן אייבשיץ, הוא אומר, אם זה חיוב להלוות, כמו שמשפט, הוא אומר, אז צריך לברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להלוות לעני. אז אומר רבי נתן אייבשיץ, לא ראוי לברך על דבר שחיסרון שהקדוש ברוך הוא לא נתן לחברך, אל תברך את השם. זה חידוש רבי נתן אייבשיץ אומר. טוב, רבנו הקצות החושן, הקצות החושן מביא את הרשב"א, תשובות הרשב"א בסימן י"ח, שלא ראוי שאדם יברך אדם על מצווה תלויה בדעת חברו, ולא, אדם לא יכול לברך על מצווה שאולי חברך לא ירצה לקבל, כן ירצה לקבל הלוואה, אולי יסתדר, לא, תהיה ברכה לבטלה, לא, טוב, חידושי ערים, אומר חידושי ערים מגוב, אולי שמה יש בו רמאות והוא מרמה לך, זה אם תברך, אז אולי הוא לא צריך ליטול ואתה מברך לו, הוא ייטול ממה שאתה
נתת לו, הוא לא, לא ראוי, הוא לא באמת נצרך לזה. ופה אפשר להסביר על, על החידוש הרים הזה, שאם בן אדם חס ושלום חושד, הרי לחשוד באדם זה איסור גמור. יש פעמיים בש"ס, כתוב במסכת יומא בדף י"ט עמוד ב' ובמסכת שבת בדף צדיק ז' עמוד א'. חושד בקשרים, פעם בשם רבי יהושע בן לוי, פשעם ריש לקיש. החושד בקשרים לוקה בגופו. מהי הכוונה החושד בקשרים? אז מסביר רבנו החתם סופר, חידושיו על שבת בדף צדיק ז', אז הוא אומר, מה הפירוש לזה? למה דווקא לוקה בגופו? בכל מקום בתורה שאדם לוקה, הוא לוקה בגוף שלו, בממון שלו. למה פה הוא לוקה בממון שלו? אז הוא אומר, פה הוא לא נזהר לחשוב, לדון לכף זכות את חברו, הוא לא נדע לחשוב, מן השמיים יגלגלו שישר ילקה בגוף, שלא ילקה בממון. ממון זה זכות עוד ללקות, שילקה בגופו. אז לכן אומר, כשאדם סובר, זה אומר, רבנו, זה דבר נורא והיום, לחשוד בקשרים, אז איך האחים חשדו ביוסף? זה דבר נורא. מה יחשדו בו? אז הם לקו בזה בשנייה עניות, אבל לקו בגופם, כי עניות זה רעב, אז נהיה להם עזק בגוף, ונהיה להם צר מזה. ויש הבדל, זה אומר הריף, הריף ביום בדף וב עמוד ב', אומר הריף שאדם שחושד, אדם שחושד בבן אדם כשר, אתה רק רואה בן אדם כשר, אתה חושד בו, אתה מעכב את התשובה שלך, התשובה לא מתקבלת, אתה מעכב תשובתך, על דרך שאתה חושד באדם כשר. הראש, כותב ברוכות חיים הראש, מסביר לגבי חשד, אז זאת אומרת שאם זה חשד, אז ילך לאותו אחד ויפייס אותו, ויבקש מחילה ויברך אותו על זה שהוא חשד בו. כך מביא הראש. רבנו הרמב״ם מחמיר מהראש ומהריף. יותר מהראש ויותר מהריף. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה, הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ד' הלכה ד'. מהרמב״ם פרק ד' הלכה ד', אדם שחס ושלום, חס ושלום מחושד בקשרים, זה, אין תשובתו מתקבלת, לא יזכה לעשות תשובה, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זאת אומרת, לפי הרמב״ם, אדם שחושד בקשרים לא יזכה לעשות תשובה. לפי הריף, זה יעכב את התשובה שלו. לפי הראש, צריך ללך ולבקש מחילה וסליחה. ואיך אותו, זה החילוק בין התשובה. עכשיו, לפי האחים, הם חשדו ביוסף חינם, הם דיברו על יוסף גם, ועשו דבר כזה חמור, איך אפשר לחשוד? מי יתיר את זה? מי יתיר היום לאנשים אפילו לחשוד? ברגע שבאים בזמן רבנו הרשש הקדוש, רבנו הרשש הקדוש, האור החיים הקדוש, אתם יודעים, היו בנויים הבתי השם שעושים בית הכנסת, היו עושים מאכל, היו עושים כיסאות במרחק, היו עושים כמה שיותר, הבתי כנסת היו קטנים, שלא יראה אדם לחברו ולא יראה אותו, היו מאפילים לבית הכנסת חושף, מדליקים נרות באורים, כבדו השם, וזה גם בשבת, ביום טוב, אין בזה מישהו נר לבטלה בבית כנסת, כי זה באורים כבדו השם, מה שנחסם. אבל מישהו להרבות כבוד שמיה, זה שאף אחד לא יראה את השני. היה הנהגה לא להסתכל במי שנכנס לבית כנסת. אל תסתכל אף אחד, תלמד, תתפלל, אתה בא לפני אדון השמיים והארץ. מי יראה לנו? מי פחד הנורא? לפני אדון, ואיך אתם תדברו על זה ולדבר כמה לשון הרב, השם רחמנא ליצלן? איפה האהבה בינינו? איפה האחדות בינינו? לתחרות. לא צריך התחרות יותר. משה ויהושע תקנו אותם. בשביל שמשה ויהושע לא היה ביניהם תחרות, אז משה יוציא אותנו מארץ מצרים ויהושע יכל להכניס אותנו. אבל אם היה התחרות הזה, עד היום היינו יכולים להיות במצרים. שאין תחרות וכל אחד לומד ושמח. כותב השבט מוסר, יש לו שבט רבי אליהו כהן מזמיר, כותב השבט מוסר בחלק א', פרק א', סימן י' ג', אומר מביא בעבודה זרה בדף י"ט עמוד א', מה שכתוב בשיר השירים פרק א' פסוק שביעי, נגיד עלי שאהבה נפשי, אומר אין אדם למד מקום שדיבור, מה שדיבור חפץ, אז אומר, אומר השבט מוסר, אם יבוא אדם ויצייר לך, אל תלמד את זה, כי אמרנו ללמוד הלכה, תלמד כל הלימודים, רק פשוט הסברנו שעיקר יהיה לימוד, יהיה רוב לימוד הלכה תמיד יעלה, שלא יישכח. אז אומר, אל תחליש, אם באת ללמוד
יש לך משיכה לזוהר, לקבלה, למוסר, למה שיש, כי באת לתקן החלק שלך. הוא הביא את מה שכתוב, כולם מכירים את מרן החידה, יש לו השם הגדולים, הוא חיבר אותו שהוא חזר מהספרי השלוש שעות, חיבר אותו על הספינה, לקח קולמוס, חיבר את מערכת גדולים, כותב במערכת מם, עוד קוף א' על השיח הקדוש. כשבא לפני רבנו אריזה, רצה ללמוד את הקבלה, רצה ללמוד את הזוהר, את הקבלה, רצה להבין את זה. אז הוא אמר לו, שאתה תתעסק מדרושים שלך, לא צריך ללמוד את זה, אתם כבר למדתם גלגול קודם, למדתם הכל. אני לא צריכים את זה, הכל ברוך השם לפני השם, ככה ברך אותו. זה, מה שאתם לומדים זה טוב, מה שאתם עושים זה טוב. מה שאתה לומד, מה שהלב שלך מושך זה טוב, תמשיכו, רק שאדם ילמד מה שהוא אוהב, מה שליבו חפץ, זה ימשוך אותו להשם ברוך הוא, כי השם ברוך הוא רוצה שיעבו, יעבדו להשם בשמחה. זה מה השם ברוך הוא רוצה, וזה בשביל זה לא היה תחרות, ומשה וישוע תקנו את התחרות, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים. ופדה אותנו בית עבדים. לא רוצה להפריע, אבל יש עוד חידוש שלנו. לא, לא יהיה כל הזמן. לא רוצה. טוב, זה החידוש הזה בין משה וישוע ולגונם. טוב, אני מבקש מחילה מכולם, מכל אחד שטרחתם. אגיד רק נעשה סיום. יש לי סיום. תלמוד ירושלמי, מסכת פאה ירושלמי פה, וגם קריטות נעשה גם סיום. החידוש פה בירושלמי. אומר, בסוף הירושלמי, אומר התלמוד, תראו, מסכת פאה בירושלמי, שפע. מסכת פאה, אמר רבי יחיא בשם רבי חנינא, קדם מתניתין וראינה, כל מי שצריך לטול, ואינו נוטל, הרי זה שופך דמים, ואסור להתרחם עליו על נפש. כן? למה לא להתרחם על הנפש שלו? כן. ואומר התלמוד, כי הנפש שלו חייף, אחרני לו כל שכן. אל תרחם עליו. אם תראה אדם שצריך ליטול והוא לא נותן, אל תחוס עליו. הוא, אדם הזה, הוא צריך ליטול דמים והוא לא נוטל, אז על הנפש שלו הוא לא חס, אז על אחרים לא כל שכן, הוא גם עליהם לא יחוס, אז אל תרחם עליו, תדע לך זה הוא רשע. וכל מי שאינו צריך ליטול, הוא לא צריך ליטול אדם הזה, ונוטל, אינו מת מן הזקנה עד שיצטרך לבריאות. וכל מי שהוא צריך ליטול, ואינו נוטל, אינו מת מן הזקנה עד שיפרנס לאחרים, על זה נאמר בו רגע ושבטה באדוני, ואדוני מבטחו. יש ירושלמי בברכות, בברכות פרק 9 הלכה א', באמצע הלכה. כתוב שם בירושלמי שהאדם, הבדל בין בשר ודם לקדוש ברוך הוא, שבשר ודם כמה שתטריח עליו ושכח פלן דקם יצר לי, שאני רק אשכח את האדם הזה שמציק לי ורוצה, אבל הקדוש ברוך הוא כמה שתפתח עליו הוא יותר ישמח בך. זה ברוך הגבר שיפטר בשם. אבל יש לי קושייה פה לירושלמי. איך הירושלמי אומר מקודם שהוא אדם הזה שלא חס, שאינו נוטל, הוא שופך דמים, ואתה מכנה אותו ברשע שאסור לרחם עליו, כי על נף שלו חייץ לא חרני לו כל שכן, וכל מי שאינו צריך ליטול ונוטל מן הזקנה, ומחי זה הוא אומר שהוא מי שצריך ליטול ונוטל הוא מברך אותו, השפרנץ אחרים, זה לא ברור. מצד אחד הירושלמי אומר שהוא שופך דמים, אסור להתרחם עליו, ואחרי רגע הוא משבח ואומר שאין כדוגמת האדם הזה, והוא יהיה ברוך או מבורך, הירושלמי זה לא ברור. איך זה יכול להיות? מצד אחד יגיד הירושלמי, וזה ככה דרך חכמנו, הרבה פעמים זה ככה יהיה. בפרט בירושלמי הרבה סתירות בזה, כי הוא לא יבהר הרבה. אז אפשר להסביר אולי, שמה זה כל מי שאינו... מה הכוונה שהוא צריך ליטול ואינו נוטל? הוא צריך ליטול ואינו נוטל, אז הוא שופך דמים. אחרי זה תאמר, הוא צריך ליטול ואינו נוטל, ברוך, יהיה ברוך ומבורך, ויהיה לו מדרגה, ופה תברך אותו, ורגע לפני אחד אמרת שהוא שופך דמים. אז הספרנו, אולי ככה אפשר להגיד, שאם הוא צריך ליטול, והוא אינו נוטל, אבל הוא מלא בכעס, במרירות, הוא לא בוטח בשם,
יש לו טרוניה על קודשא בריחו, אז אל תחוז עליו, זה שופך דמים, כי הוא יגיע בסוף לרצח, כי הוא לא יקשר את זה בהשם ברוך הוא. אבל פה אומר, אם הוא צריך לטול והוא לא נוטל, הסימן שהוא בוטח, אז לכן הירושלמי אומר, ברוך הגבר שיפטר בשם. זה סיבה שם שם, ככה אפשר, אז יובן ירושלמי, אם לא, הוא לא יובן. למה זה? אדרן אלך ממתי? אדרן אלך מסרת פיתות, דרכן על המדדר מסרת פיה, ירושלמי ודתרן, לא את נשי מנהר וזה גבול לשם מנהן, לא בעל מדינו, לא בעל מדעתי, אדרן אלך מסרת פיה, אדרן אלך מסרת פיה, לא את נשי מנהר וזה גבול לשם מנהן, לא בעל מדינו, לא בעל מדעתי, אדרן אלך מסרת פיה, אדרן אלך מסרת פיה, לא את לפניך אדוני אלינו שתודה לתורת הרמנו תהיה מנו למה זו זכות כל התנאים תלמידי חמים יעמוד לנו וזרינו שלא טוב משתורה לבינו פי זרינו רגע רק משהו אחד להגיד משהו אחד היה משהו אחד נעשה נגינה קצת לכבוד הסיום מסכת רק משהו אחד רציתי לומר אני אנחנו מבקשים מחילה וסליחה מכולם מכל אחד ואחד מכל אחד כפי מעלתו, מחילה מכולכם, ובוכי ברך את כולם. אני רוצה שידעו, יתפללו עלינו. אתם, יש לפני, יש כאלו שזוכרים שעשינו פעם שיעור בירושלים, לפני י"א שנה, י"ב שנה, שיעורים. ואני לא, אני לא, אני לא, לא מחפש לעשות ככה, אני מתבייש לדבר, אני לא יודע לדבר גם, אני לא, לא יודע, לא יודע איך להכין, כאילו, להכין את, לדבר איתכם, לא יודע, כולם גדולים ממני, אני לא יודע לדבר, לא יודע, לא יודע, ממש לא יודע, אני אומר את זה מחילה. ובמשך כל כך הרבה שנים יש איזה אדם אחד או שניים שכל הזמן רודף ומצייר לי, אני לא אגיד השם, אבל הוא זה שהרבה שנים לא שמעו ולא, אז לא שהיום באתי ושיעור, היה הרבה שנים, אבל לא באתי, לא בשביל שלא רוצה רעש וכל הדבר הזה. ללמוד ושילמדו, ואני אפר ואפר לרגל כל אדם, כל נברא, אני לא ראוי לדבר לפני אף אחד, לעמוד כאן, זה שיגעון, לא יודע, זה רבי שלום מקלין שהגיע לשמיים, התחילו לכבד אותו בעולם הבא, אז אמר פה זה עולם האמת, חשבתי שזה, מה גם זה שקר, חשבתי שפה כבר יתפקחו ויפסיקו כבר לכבד, אז אני מבין שאני אומר, תדעו שאותם אנשים שגם את השיעור שהיה בירושלים ניסו למנוע ולא רצו שיהיה, וגם השיעור היום ניסו למנוע, וברוך השם כן היה שיעור, אני לא זכיתי להצטער בעיני העיניים שלהם, השם ברוך הוא יעזור, ברוך השם שמעתי שעשו תשובה וביקשו מחילה, מוחל, אבל באמת, ברוך השם, שלא יהיה שנאה, שלא יהיה, אני שמח ברוך השם שהאדם אוהב וביקש סליחה ושמחנו, אבל לא שווה שנאת חינם, לא שווה, אין תחרות בין אף אחד, לא צריך שום תחרות, השם ברוך הוא מברך את כולם, כולם אהובים, כולם יקרים, השם ברוך הוא רוצה שנשמח, אנחנו העם שהוא בחר בנו, היקר והגדולה והתפארת של כל אחד מעם ישראל, אין לה שיעור, כל אחד הוא לאין שיעור, איך אפשר בכלל לעמוד לפני כל אחד לדבר בפניכם, זה דבר שהוא לא יעלה על הדעת, איפה? כן, עזרן עליך, כן, אז אני אקום, כן, סיימתי, אני אקום אומר, אם יוכלו תתפללו עליי, ושהקדוש ברוך הוא ישמח את כולם, שיהיה לכולם הצלחה בתורה, שכולם ילמדו, שיאהבו לתורה, וזה מאוד חשוב שכולם ידעו, שכולם יאהבו, שלא יהיה יותר מחלוקת, שלא יהיה שנאה בין אחד לשני, זה מה שהשם ברוך הוא יעשה בשביל שנהיה ביחד לגאול אותנו, מה השם רוצה שיהיה בדור, מה הוא רוצה שמה, שיהיה תחרות, שיהיה שנאה,
שאלו יהיו במחלוקת עם אלו, זה לא התורה שלנו, זה לא מה שקיבלנו בסיני, זה לא מה שהוא נתן לנו. אין תחרות, בתורה אין תחרות, בתורה אין את זה, אין, גם בשמיים אין. לא היה אף פעם, זה טעות של, של, של המשוגעים. אין, מלמדים את התורה בשביל להעביר מסר, בשביל להתקרב על ידה להשם, לא בשביל להתגדל, לא בשביל לכבוד, לא בשביל מלכות, זה לא מתאים, זה לא דרכה של התורה, לא מצינו את זה אצל אף גדול, אצל אף ראשון, אצל אף אחרון, רבנו השח היה מלא בייסורים, הפני יהושע, הכל הגדולים למדו את התורה, כמו שסבונו המגן אברהם, כתבים על קירות ביתו, הכל היה במסירות נפש, כל הדורות, כל החכמים, כל הצדיקים, למדו את התורה במסירות, זה התורה שלנו, תראו מה יהיה על הדור שלנו, מה יהיה על הדור הבא, מה יהיה אז, עם ההמשך, מה יהיה, מה יהיה, אם לא יהיה אהבת חינם, זה לא, לא יהיה אהבת חינם, לא יפסיקו לדבר לשון הרע, לא יאהבו אחד את השני, לא ישמח אדם במקומו ובמדרגתו, השם ישמור, זה העבירה הכי גדולה, זה האבון הכי גדול, זה יותר מהכל, תשמח במדרגה שלך, בחלק שלך, אין תחרות בעולם, אין, היה פעם עם הלבנה והחמה, והלבנה ראיתם איפה היא, היא לוקה וכל חודש צריך לברך וכל פעם להתפעל מהחידוש, אבל החמה לא עשתה מחלוקת. לא עושים מחלוקת אף פעם, לא עושים תחרות בעולם הזה. כל אחד ישמח בתורתו, במתנתו, בברכתו, לא יעיס להעשיר, לא יהיה בצער. יש קושייה גדולה. אגיד עוד משהו. כתוב, הרי אנחנו יודעים ש... דבורה הנביאה, דבורה הנביאה, כולם יודעים כמה קדושה ומדרגה גדולה דבורה הנביאה. דבורה הנביאה כתוב ש... כתוב במסכת שבת, דף פי חי, והנביאים אינם מלווים, שמרו אותם. והלב אמר, וקצת השמש בבוא אותו. מי אמר את זה? אמרה את זה דבורה. כתוב בספר שאותים פרק ה', סוף הפרק, סוף פרק ה', פסוק, זה פסוק אחרון, פסוק למד א', כתוב, כן יאבדו כל אויביך אדוני, ואז היא אמרה, ואהביו כצאת השמש בגבורתו. מה הפירוש? ואהביו כצאת השמש בגבורתו, המשמעות שאוהבי השם, הם יהיו כמו שהשם והחמה יוצאת להעיר, ככה הם יאירו, ככה חייהם יאירו, באור התורה, כמו שהחמה מהירה ומרפאת, ככה יאירו אוהבי השם, אוהבי השם יאירו בכל העולם. זה הכוונה, כן יובדו כל אויביך השם, שאומרים כל האויבים של השם כולם יובדו, אבל ואהביו כצאת השמש, שהאוהבים של השם יאירו באור החיים, יראו את האור שלהם הולך מסוף העולם ועד סופו. למה זה כצאת השמש? כמו החמה שהיא מהירה וכולם רואים לה וכולם מתרפים ממנה, ככה עובד השם, אוהב אותו, צריך להרגיש, זה צריך לשמוח, הוא צריך להיות מעלה בחיות, בהתעוררות, בהתלהבות, בתפילה, בתורה, במחשבה טובה. תראו כמו שלמדנו היום, ידעתם את זה שככה עריף יגיד על שמחשבה בחשד, בקשר, יעכב את התשובה, והרמב״ם אומר שלא תתקבל תשובתו, והראש יגיד שצריך ללכת, איך יעלה על הדעת, כאלו דברים נוראים, ואיך נעלם זה מכל כך הרבה. עוד לפני שמגיעים לחפץ חיים בכלל, עוד לפני שמגיעים לחפץ חיים. אפשר לי לראות. והמשמעות של לאהוב את השם ולהיות ואהביו כצאת השמש בגבורתו, זה של לראות את החמה מהירה ולהגיד גם אני מאיר, גם בי יש אור לעם ישראל. אנחנו לא יודעים מה התועלת שיש בכל אחד, אנחנו לא יודעים כמה כל אחד עצום. כל אחד זה אין לשיעור מה לדבר, זה נורא נוראות, אפשר להגיד משהו על עם ישראל? אפשר להגיד נשמה, חלק אלוה ממה להגיד משהו? איזה פחד, מה זה, זה עוד להישאר ולתאר, זה נורא. יש את הרעבד במסכת תמיד בדף כ"ח עמוד א', יש את הרעבד שם, מי שיודע, וכשאיך אומרים, שאנשי משמר, אני אומר, מכירים את זה, השאלה של הרבה שם. טוב, נראה לי כבר בלגן, זה כבר לא... כתוב במגילה בדף ג' עמוד א', שאסור להגיד שלום, ייתן שלום בלילה. וגם במסכת סנהדרין,
דף ממדלת, מודלת, אסור לי ייתן שלום בלילה. אם יש בלילה, אסור לי ייתן שלום בלילה. אולי שם השד, חיישינן שם השדו. אז בקשה גם הרב נתנזון, בעל השואל ומשיב, גון, בהסכמה ליהודי יעלה, לא תשאר סבב יעלה, בהסכמה לשם הוא כותב, שאת הקושייה, מה שאיך הם אמרו שלום, שכתוב על שמואל הנביא, ששמואל הנביא כתוב בשמואל א' בפרק ג' בפסוק י', כתוב דבר השם שאמר לו אלי, אמר לו אם תשמע קול מדבר, תגיד דבר השם כי שומע עבדך. והוא אמר דבר כי שומע עבדך, הוא לא אמר דבר השם. אלי אמר לו תגיד דבר השם כי שומע עבדך. והוא גם לא אמר מה שאלי, הוא מוצא במשכן. הוא חשד שמה יש איזה שד, כי זה לילה. אולי השד קורא לו, אז הוא אמר, לא ענה שלו. שינן שם השד הוא, אמר כשמה. עכשיו, מה אתה חושד במקום כזה? אולי יש שד, אבל שד לא יכול להיות במקום כזה. שינן שם. אז אני מתאר את זה לשלום נשיב, הוא אומר שאולי היה שד מאחורי הפרגוד. והוא שמר אותו שם, והוא נכנס לזה בפנים הקול שלו. אז בשביל זה הוא לא השיב, אז לזה אמר דבר כי שומע עבדך. הוא לא אמר דבר השם. אז פה היה חיישינן שם השד. אבל התוספות אומרים שאין שדים מצויים, זה רק במקום מחוץ ליישוב. אז לא סוברים ככה? אז אם אין שדים, אז כל שכן, עם ישראל, רואים יהודי, הוא לא שד. הדברי חיים מצאנץ, שפעם מספרים, בא אחד לדברי חיים, זכותו תגן עלינו. הוא אמר שזכה לגילוי אליהו כמה פעמים. אז אמר לדברי חיים מצאנץ, לי יותר כיף ממך, אני רואה יהודי כל יום. יהודי יותר ממלאך, אליהו מלאך, יהודי יותר ממלאך. זה אהבת ישראל. היא רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם סייעתא דשמיא, ברכה, שמחה, ישועה, ניסים, נפלאות, הצלחה רבה, רווח, הצלה, הצלחה, ברכה, ישועה, וכל העניינים כולם. ברוכים אתם לאדוני יוצא שמיים בארץ. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם, הצלחה רבה, סייעתא דשמיא, והצלחה רבה. חוץ לנגינה, מוכן? כן. מה? אז כן, אולי הצוף אני אחד, אני לא מתאים. אחרי הסיום שהרב יעשה את הדרנה, יהיה נגינה, ואחרי הנגונים כולם ייכנסו, ועד האחרון. אז לא לדחוף ולא ללחוץ, וקודם כל בראשם הרבנים, התלמידי חכמים, אז בבקשה לא לעשות לחץ ולא לקפוץ לפה, כי זה אחר כך יוצר אנדרלמוסיה. אז הכניסה היא רק מהצד הזה, לא מהצד של הפתח, היציאה מכאן והכניסה מהצד הזה. אז קודם כל נגינה, אחרי הנגינה מתחילה קבלת קהל. לשבת, לשבת.
עדיין לשבת. מקבל את כולם, הרב יקבל את כולם, אפשר כרגע? אם אפשר קצת אחורה, אם אפשר כולם קצת אחורה, קצת אחורה. הרב יקבל את כולם. עוד רגע זה מתפוצץ, זה תוכל בסדר. בלשון זה גם כאן הדיבור מכוח המעשה שמעבר למעשה. הגנס יש כוח של הרבה. לכן דווקא הוא מתפעל עם הלשיניים. שבון הרבה יהודים עכשיו. אין עזר את זה. אבא מלא. אין עזר את זה. כשהוא מסיים לבן אדם, תהיה כל העשר. מלך העולם שהלק מחוכמתו ליריאב. אמן! תודה רבה.